פרשת השבוע שנקרא בעזרת השם שבת זו, פרשת שלח, שנת תשפ"א, עוסקת הפרשה בתחילתה בשילוח המרגלים. משה רבינו, נאמר בתורה בפרשת שלח, אומר לו הקדוש ברוך הוא, שלח לך אנשים ויתורו את ארץ כנען. רש"י הקדוש כותב, שלח לך, אני לא מצווה אותך. אם תרצה שלח, אני לא מצווה אותך לשלוח. אני אמרתי שהארץ הזאת טובה. אבל אם אתה רוצה לשלוח, תשלח. מה הייתה התוצאה? המרגלים חוזרים מארץ ישראל ומדברים דברים קשים מאוד כנגד ארץ ישראל, כמו שנאמר בתורה בהרחבה גדולה, ביוציאו דיבת הארץ רע, והם אומרים שהארץ הזאת היא קשה מאוד, אפס כי אז העם היושב בארץ וערים בצורות גדולות מאוד, וגם ילידי ענק ראינו שם, ואנשים אשר עלו עמו אמרו, לא נוכל לעלות אל העם כי חזק הוא ממנו. אומרת התורה, ויוציאו דיבת הארץ אשר תרו אותה על בני ישראל, אמור, הארץ אשר עברנו בה לתור אותה, ארץ אוכלת יושביה היא, וכל העם אשר ראינו בתוכה אנשי מידות. אומרת התורה, ותישא כל העם, כל העדה, ויתנו את קולם, ויבכו העם בלילה ההוא, וילונו על משה ועל אהרון כל בני ישראל, ויאמרו עליהם כל העדה, לומתנו בארץ מצרים או במדבר הגדול הזה, לומתנו, ורחמנא ליצלן, עם ישראל מדבר דיבורים קשים מאוד כנגד ארץ ישראל, ורחמנא ליצלן גם נגד הקדוש ברוך הוא. עד כדי כך שחז"ל הקדושים אומרים שהם התבטאו ואמרו כי חזק הוא ממנו, כביכול הוא יותר מהאנשים שנמצאים שם, כביכול אפילו בעל הבית לא יכול להוציא כליו משם. זה לשון הגמרא במסכת סוטה. ובעקבות העניין הזה, בעקבות הדיבורים הקשים מאוד, הקדוש ברוך הוא נשבע שאף אחד לא יראה את הארץ הזאת. ויאמר השם, ויאמר חי אני, וימלא כבוד השם את כל הארץ, כי כל האנשים הרואים את כבודי ואת אותותיי אשר עשיתי במצרים במדבר, וינשאו אותי זה 10 פעמים ולא שמעו בקולי, ימרו את הארץ אשר נשבעתי לאבותם וכל מנעציי לא יראוה. ועבדי כלב עקב הייתה רוח אחרת עמו, וימלא אחריי ואביא אותי אל הארץ אשר בא שמה וזרעו יורשנה. נגזר על עם ישראל שכל אותם אנשים שהיו מבני 20 עד 60 שנה ימותו במדבר, כמו שנאמר בהמשך, אמור עליהם חי אני נאום השם, אם לא כאשר דיברתי באוזניי כן אעשה לכם, במדבר הזה יפלו פגריכם וכל פיקודיכם לכל מספרכם, מבין 20 שנה ומעלה, אשר עלינותם עליי. כי אתם תבואו אל הארץ אשר נשאתי את ידי לשכן אתכם בה, כי עם כלב בן יפונה ויהושע בן נון. אבל אותם אנשים שהיו צעירים יותר, אותם אנשים, וצבכם אשר אמרתם לבז יהיה, והבאתי אותם וידעו את הארץ אשר מאסתם בה. ופגריכם אתם יפלו במדבר הזה. אלה הפסוקים שמדברים על אותם חטא שהמרגלים, והקדוש ברוך הוא גזר גזרה בשבועה, חי אני נאום השם, כל אותם אנשים מבני 20 עד 60 שנה לא יזכו לראות את ארץ ישראל, חוץ משניים, כלב בן יפונה ויהושע בן נון. המוות שלהם, כידוע לכולם, מופיע ברשב"ם במסכת בבא בתרא, מופיע בפתיחה לאיכה, שהמוות שלהם הייתה כל שנה בליל 9 באב, חפרו בורות ונכנסו בתוך הבורות, וביום 9 באב הם לא קמו. בדרך כלל מה שידוע שכל האנשים שהגיעו לגיל 60 הם נכנסו לתוך הבורות. כי רש"י כותב בהמשך שהמוות היה נמשך על פני 40 שנה. למה זה נמשך על פני 40 שנה? כדי שאותם אנשים שהם בני 20 יגיעו לגיל 60. אז לכן זה נמשך על פני כל הזמן הזה. והזמן הזה שזה נמשך כדי שהם יגיעו לגיל 60 ואז הם מתו. אז כל שנה נחפרו בורות, ואותם אנשים נכנסו בתוך הבורות האלה ונפטרו ביום 9 באב בתוך אותם בורות. בכל שנה מתו 15,000 איש על פי החשבון הזה. במקום שחנו שנתיים נפטרו 30,000, במקום שחנו 3 שנים נקברו שם 45,000, וזה היה הסדר.
אז זה המוות של אותם אנשים. לעומת זה, המרגלים שהוציאו דיבת הארץ רעה, אומרת התורה, וימותו אנשים מוציאי דיבת הארץ רעה במגיפה לפני השם. אותם אנשים, אותם עשרת המרגלים שהוציאו דיבת הארץ רעה, הם מתו במגפה. איזה מגפה? אז כאן יש כמה וכמה ביאורים. בספר הרבנו אבן עזרא במקום, אומר אבן עזרא שהמגפה הייתה שמתו כולם כאחד, כך כותב אבן עזרא. ומה העונש שנענשו? במגפה, כותב אבן עזרא, כולם יחד. כל אותם עשרה מתו ביום אחד. יום הזיכרון שלהם הוא י"ז בחודש אלול, כך מופיע בשולחן ערוך, זה יום הפטירה של אותם מרגלים. אומר רבינו עובדיה ספורנו, והמיתו במגפה, באותה מגפה שאמרו הם, מה הם אמרו? שתיקרא ארץ ישראל ארץ אוכלת יושביה. הם כינו את הארץ הזאת שהיא ארץ אוכלת יושביה, והנה פעולת אוויר הארץ הייתה להם לזרה ומתו תכף. הפעולה של הארץ הזאת, האוויר של הארץ הזאת, היה להם לתקלה, והם מתו במקום. אומר אור החיים הקדוש, וימותו במגפה, והוא על דרך אומרו, בפועל כפיו נוקש רשע. ולמה מתו במגפה? לפי שהם הוציאו דיבה על הארץ, מידה כנגד מידה, הם דיברו דבר רע, והשם יכה אותם בדבר. אומר הספר אור החיים הקדוש, הם דיברו דיבורים רעים, ולכן הם מתו בדבר. אלה הדברים שכותב אור החיים הקדוש. אבל רש"י כותב משהו אחר, רש"י מעתיק את דברי הגמרא במסכת סוטה, אומרת הגמרא שהם מתו במיטה ייחודית מאוד, שהייתה מידה כנגד מידה, לכן כתוב במגפה, בפתח, ולא מופיע שם במגפה. למה? אומר רש"י, באותה מגפה הראויה להם מידה כנגד מידה, הם חטאו בלשון ונשתרבב לשונם עד טבורם, ותולעים יוצאים מלשונם ובאים לתוך טבורם. לכך נאמר במגפה ולא במגפה, וזהו לפני השם, באותה הראויה להם, על פי מידותיו של הקדוש ברוך הוא, שהוא מודד מידה כנגד מידה. אז זה המוות שהגמרא מביאה במסכת סוטה בדף ל"ה, שאותם מרגלים שדיברו על ארץ ישראל רעה, לא עם ישראל עצמו שבכה, עם ישראל שבכה, מתו כולם, אמרנו בתשעה באב, הם בכו בלילה הזה, וכולם מתו בתשעה באב, כל שנה 15,000. המרגלים מתו במיטה ייחודית, מה היה סגנון המוות שלהם? לשונם יצא עד טיבורם, ותולעים יוצאים מפיהם לטבורם וחוזר חלילה. רש"י כותב שהמיטה הזאת הייתה מידה כנגד מידה, אז ודאי צריך לבדוק מה המידה כנגד מידה שיש כאן. אז אני אומר את הדברים כפשוטם, היות והם דיברו לשון הרע, אז נשתרבבה לשונם. הם דיברו לשון הרע, לשון הרע זה בלשון. החטא של לשון הרע מיוחס ללשון, לכן קוראים לזה לשון הרע, לא קוראים לזה פה רע. ויות בזה מיוחס ללשון, אז לשונם נשתרבבה עד טיבורם. זה שיצאו תולעים, והתולעים יצאו מפיהם עד טיבורם, מסיבה פשוטה מאוד. כיוון שכנסת ישראל נמשלה לתולעת, כך כתוב, אל תראי תולעת יעקב. ואומרים חז"ל, מה התולעת הזאת, אומרים חז"ל, כוחה בפיה. כל הכוח שיש לתולעת היא בפה שלה. היא אוכלת לאט לאט, היא יכולה למוטט ארזים, ארזים שלמים בכוחה למוטט. למה בכוחה למוטט ארזים? כי היא אוכלת לאט לאט, עוד גרגיר, עוד גרגיר, עוד גרגיר, עד שבסוף מתמוטט כל האילן. ולכן היסוד הגדול, שמה כתוב כאן? הוא אומר, הם מתו בסגנון הזה שתולעים יעשו. למה? כי הכוח של הפה נועד למה? נועד לספר, להתפלל, ללמוד, וזה נועד הפה. מה הכישרון של הפה? ויות הם השתמשו בפה לדבר לשון הרע, לכן באה התולעת ואכלה אותם. זה תולעת, כי כנסת ישראל נמשלה לתולעת, אל תראי תולעת יעקב. לכן באו תולעים. השאלה שהמפרשים מנסים להבין, למה התולעים האלה הגיעו עד הטבור? למה עד הטבור? לכאורה היה יותר טוב אם הלשון תגיע עד הרצפה, הרבה יותר טוב. למה? כי הם דיברו על ארץ ישראל, אז היה עדיף שיגיע הלשון עד למטה, עד הרצפה. למה זה נעצר בטבור? אותו קדוש ברוך הוא שהביא את הלשון עד הטבור, יכל להוריד את זה עד הרצפה גם כן. מה מונח כאן בעוון הזה? כותב כאן הכלי יקר, לפי שארץ ישראל נקראת טבור הארץ, פסוק בספר יחזקאל בפרק ל"ח, כי באמצע היישוב, כמו הטבור שהוא באמצע הגוף, על כן נראה העונש במקום טבורם, לפי שטיפרו לשון הרע על הארץ היושבת על טבור הארץ.
כך כותב הכלי יקר, לכן נענשו בעד הטבור, כי הם דיברו על ארץ ישראל, וארץ ישראל מכונה טבור הארץ. למה טבור? היא גם מרכז העולם כידוע לכולם, לכן הלשון השתרבבה עד טיבורה, כי ארץ ישראל נקראת בשם טבור הארץ. דברים ידועים ומפורסמים, אין כאן שום חידוש כבר. כל אחד למד את זה, כל אחד קרא את זה בגמרא, למד את זה בגמרא. וכבר דיברנו על זה בשנים עברו, אני רק רוצה להוסיף עוד נדבך אחד בסייעתא דשמיא, לפני שניכנס לעומקם של דברים. לפני שאנחנו מדברים על מרגלים, כולנו יודעים שהמעמד של אנשי דור המדבר הוא לא מעמד של אנשים פשוטים. חז"ל הקדושים אומרים, כולם אנשים ראשי בני ישראל. איימה כותב רש"י, כל אנשים שבמקרא לשון חשיבות. וכותב בעל הטורים, הם הראשי תיבות 50, גימטריה 50, שהם היו שרי 50. הרמב"ן כותב שמה שנכתבו כאן השמות, השמות שלהם על פי סדר חשיבותם אינם. אז נכון שבהתחלה זה מופיע לפי הסדר, למטה ראובן מופיע בהתחלה ראובן, למטה ראובן שמוע בן זכור, למטה שמעון שפט בן חורי, אז יש בהתחלה השמות הם שמות שמופיעים לפי הסדר, אחרי זה עוברים ליהודה, כי לוי לא שלח נציג. אז מה הסדר? ראובן, שמעון, לוי, יהודה. למטה יהודה, כלב בן יפונה. אחרי זה מה מופיע? למטה יששכר, יגאל בן יוסף. מה מגיע אחרי יששכר? צריך לבוא זבולון. לא מופיע פה זבולון. מופיע למטה אפרים, משה בן נון. אומר הרמב"ן, לא לפי סדר השבטים נמנו, אלא לפי סדר מה? אומר הרמב"ן, לפי סדר חשיבותם נמנו, לפי החשיבות שלהם. אם כדברי הרמב"ן הקדושים, יוצא ששניים לפני כלב בן יפונה, ארבע לפני הושע בן נון. פירוש הדבר, אתה מבין שארבעת האנשים האלה היו חשובים יותר מאשר יהושע בן נון מבחינת החשיבות. לא משנה שאחר מכן יהושע בן נון עלה ונתעלה באותם 40 שנה נוספים שהוא היה במדבר, עד שהפך להיות נער לא ימיש מתוך האוהל, והגיע למעמד של היורש של משה רבינו. אבל למעשה כרגע מדובר שנה אחרי שעם ישראל יצא ממצרים, יותר נכון שנה וחצי שיצאו ממצרים, מדובר שהם יצאו ביום האחרון של חודש סיוון, אז מדובר שמה שנקרא שנה פלוס מי שיצאו ממצרים. יהושע בן נון היה מעמד חמישי ברמה שלו, ברמה של אותם ראשי בני ישראל המה, והגיע למדרגה כזאת שהפך להיות היורש הממשיך של משה רבינו. טוב, אז אתה מבין שהאנשים האלה אנשים גדולים, ואתה מבין שהאנשים האלה הם אנשים מרוממים. מדובר על דור דעה, דור שעמד למרגלות הר סיני וראה את הקדוש ברוך הוא יורד על ההר, וכתוב בפרקי דרבי אליעזר שכל אותם אנשים שעמדו למרגלות הר סיני לא אחזתם רימה ותולעה מאות ואלפי שנים אחרי שהם מתו. הגמרא מספרת שרבא בר בר חנה ראה את אותם מתים שמתו במדבר וראה אותם שלמים ודמו כמבטמו, מביאה הגמרא במסכת בבא בתרא, הם היו נראים כמו שיכורים. אתה מדבר איתי על 1500 שנה אחרי שהם מתו, נראו אותו דבר בלי שום שינוי. אומרים חז"ל במדרש בפרקי דרבי אליעזר, והסיבה היא כל מי שמעמד למרגלות הר סיני וראה את הקדוש ברוך הוא יורד על הר סיני, לא אחזתו רימה ותולע. אז מדובר כאן באנשים ברמה אחרת, במושגים אחרים, במהויות אחרות. עם אלה הדברים אנחנו רוצים בעזרת השם רק להציב נקודה. נשאלת השאלה, מה עלה בדעתם של המרגלים להוציא דיבה על הארץ? מה עלה בדעתם להוציא דיבה על הארץ? אז ידוע מה שמובא בשם הזוהר, שהדיבה שהם הוציאו על הארץ, הסיבה שבה היא פשוטה מאוד. מה הסיבה? כיוון שהם היו שרי 50, והם לא רצו שהם יבואו לארץ ישראל, תתבטא להנהגה שלהם. כך מופיע בזוהר. אבל אני רוצה לקחת את הזוהר הקדוש והנפלא הזה, ולומר שהדברים לא כפשוטם, שלא נייחס לזה איזה מין המבט של פוליטיקאים, במבט שלנו היום, שאתה אומר, שמע, הוא לא רצה לזוז מהתפקיד שלו, לכן הוא עשה כאלה תפקידים. לא מדובר ברמות של אנשים כאלה, חס וחלילה, לשוות לזה איזשהו דמיון וקומה למה שמתרחש היום, שאתה אפילו כבר על הווייז לא יכול לסמוך, כשאומר לך ימינה, אני פונה שמאלה היום. אני כבר לא יודע אם הוא דובר אמת או לא. אני לא יודע מה הולך היום, לכן אל בכלל, אל תשבו, לא דומה, לא כמו, לא שום דבר. אני כן רוצה להסביר משהו על פי תורתו משנתו של בעל התניא, כפי שמופיע בספר דרשות בית ישי. שואל הספר דרשות בית ישי שאלתו של התניא, למה לשונם השתרבבו עד הטבורם? למה עד הטבור? אומר הספר דרשות בית ישי בשם בעל התניא, תדע לך
שאנשי המדבר היו ברמה הרוחנית הכי גבוהה שאדם יכול להגיע. למה ברמה הכי גבוהה? מדובר כאן על אנשים שכל היום עסקו בתורה, לא ניתנה תורה אלא לאוכלי המן בלבד. אנשים שהיו מחוברים לקדוש ברוך הוא 24 שעות ביממה כפול 7 ימים בשבוע. מה שאנחנו עובדים על שיביתי השם לנגדי תמיד הוא כלל גדול בתורה במעלות הצדיקים, הסתיים זה היה מול העיניים. בכל בוקר ידעת איפה אתה מהבחינה הרוחנית. למה? אם המן ירד ליד הדלת, אז ידעת שאתה צדיק. אם המן לא נמצא ליד הדלת, אז ידעת שאתה לא בסדר. אז היה לך כל יום מבחן, הודעה מהקדוש ברוך הוא. אם אתה בסדר, המן ליד הדלת. זאת הרגשה שאדם נמצא כל הזמן תחת מעקב של הקדוש ברוך הוא. ככה כל בן אדם היום מדמיין לעצמו, ברוך השם, הקדוש ברוך הוא אוהב אותי, ודאי. מה השאלה? התפללתי טוב שחרית, ונשארתי עוד 10 דקות אחרי התפילה, ולמדתי גם משנה ברורה, בסייעתא דשמיא וגם מנחה, התפללתי וגם נשארתי בין מנחה לערבית. מגיע לי, הקדוש ברוך הוא אוהב אותי. שם ידעת אונליין, כל בוקר ידעת איפה אתה נמצא. ולכן מה? חיות הקדוש ברוך הוא. מן, לחם אבירים אכל איש, אוכל של מלאכי השרת אוכלים אותו. בעירה של מרים, שתו כל הזמן מים מבעירה של מרים, כל הטעמים יש בו. כולנו יודעים מה שטיפר רב חיים ויטל, שכשארי הקדוש לקח אותו בתוך ספינה, בתוך הכנרת, והגיע למקום מסוים, לקח משם מים ונתן לו לשתות, ואז נפתחו לו שערי בינה. מה זה היה? הוא נתן לו לשתות מתוך מה? מתוך בעירה של מרים. אז הארי הקדוש, כמו שכתוב בחז"ל, שבעירה של מרים מתגלגל לארץ ישראל, ונמצא בתוך ימה של טבריה, עם ישראל לא צריך להתגלגל, יצא מחוץ לאוהל, הוציא כוס מים, שתה. אז השתייה הזאת הייתה לפניהם. אז הדעת שלהם נפתחה, דור דעה, כל השכל שלהם היה פתוח. אלה הדברים שאומרים רבותינו סביב הדור הזה. רבותיי, מן יש, אוכל שמלאכי השרת. שתייה יש, מן, ברוך השם. מה עושים כל היום? מהבוקר עד הלילה, משה רבינו מוסר שיעורים. משה רבינו, סדר משנה כיצד, גמרא במסכת עירובין, משה רבינו מלמד את אהרון, ואהרון אחרי זה הבנים שלו, ואחרי זה הזקנים, יש סדר, סדר משנה כיצד. נו, אז משה רבינו מלמד. משה רבינו מוסר שיעור, כמה זמן לוקח שיעור, זה לא כמו פה. שעה וחצי רבי חנניה בן הקשיא. שם רבי חנניה בן הקשיא היה אחרי 14 שעות רצוף. יצאו 14 שעות רצוף, אחרי זה רבי חנניה בן הקשיא. מי אפשר יותר, אז מה, כל היום עם הקדוש ברוך הוא, כל היום לומדים, אם משה רבינו נמצא בדיונים, אז אהרון הכהן, אז מה, כל היום עוסקים בתורה, אז מה יש לך? לא ניתנה תורה אלא לאוכלי המן בלבד. דאגות פרנסה אין, יש אוכל. ברוך השם יש שתייה, ברוך השם כביסה גם אין בעיה. למה אין כביסה? כיוון שכל מי שהתלכלך לו או הזיע, מחז"ל היה תולה את זה מחוץ לאוהל, היו מגיעים העננים, היו מחפשים לו את זה. הבגדים לא היה לכל אחד 8 חליפות ו-15 חולצות. מה היה? אחד, שמלתך לא בלטה מעליך, ורגלך לא בצק, אז זה 40 שנה. כל אחד, ברוך השם, אותם בגדים גדל איתו ביחד. חתונה, דאגות של חתונה לא היה. חיתנת את הילדים, ברוך השם, מה עלה בחתונה? אוכל לא עלה כסף, כי כתבת בהזמנה, נא להביא את המן שקיבלת בבוקר. כל אחד הביא איתו בשקית את המן. ברוך השם, רק אם היה אחד טייקון, אז הוא היה שוחט, הבוחד בהמות, מביא קורבן שלמים ונותן כולם לאכול בשר שלמים. אבל באופן עקרוני, כתבת, נא להביא את המן מהבית. חופה התחילה ב7, משה רבינו המסדר קידושין, בשעה 7:30 נגמרה החופה, נטלו ידיים, אכלו מן, בסייעתא דשמיא, ב8:30 הלכו לכולל ערב, 1:30 לקחה חתונה. אין תזמורת, אין צלמים, ברוך השם אין דאגות, ברוך השם קנו דירה ב5 דקות, היה לכולם אוהלים, וזה גדל, אומרים חז"ל, לפי הגודל של המשפחה, כך כתוב בחז"ל, אומרים חז"ל. מה החילזון הזה? ברגע שהוא גודל, גדל הבית שלו. מה הצו הזה? כשהוא גודל, גודל הבית שלו. בן אדם מתחתן, מספיק לו יחידה של 30 מטר. ברוך השם, נולדו לו 6 בקרס אחד, הוא חוזר, יש לו 300 מטר ברוך השם. גדל ביחד איתו, אז הבית גדל איתך ביחד, הבגדים גדלו איתך ביחד. מה דאגות? ברוך השם, נפלא ביותר. עם ישראל בדרגה הכי גבוהה שיכולה להיות, כל הזמן עם הקדוש ברוך הוא. אומר בעל התניא, מי רוצה לעזוב מצב כזה? מי רוצה לעזוב מצב כזה? אתם יודעים למה זה דומה? כדי לשוות לזה איזשהו מראה, מי שאיתנו נזכר, בעזרת השם לא הרבה זמן, עוד 3 חודשים אנחנו שם, יום כיפור, בעזרת השם, נכון? 3.5 חודשים אנחנו ביום כיפור. אדם מגיע לתפילת נעילה. מגיע לתפילת נעילה אחרי כל העבודה של 40 יום. יש מישהו שרוצה ללכת הביתה? מישהו רוצה ללכת הביתה, אומר חבל שזה נגמר. זאת אומרת, הלוואי שזה ימשיך עוד 15 דקות, עוד 30 דקות, עוד 1 שעה. ברוך השם, מי מסתכל על השעון? בזמן הזה אתה כולך בשרפי קודש. מישהו חושב על משהו אחר? מישהו רוצה להתנתק?
אתה חוזר הביתה אחרי יום כיפור, אתה אומר, אה, חבל שזה נגמר. זאת הרגשה של המדבר, חבל שזה נגמר. כל הזמן נמצאים עם נמצאים עם הקדוש ברוך הוא. אומר הספר בעל התניא, זה מה שהמרגלים אמרו. המרגלים אמרו, רבותיי, אנחנו לא רוצים לעזוב את הדרגה הגבוהה הזאת שהיינו שם, ברמה הרוחנית הזאת שהתעלינו עד איזה דרגה, להיות עם הקדוש ברוך הוא 24/7 כל הזמן. לא רוצים להתנתק מזה. הרגשה הנפלאה הזאת, רוצים ללכת איתה כל הזמן. אבל מה? אומר בעל התניא, כל אחד מבין שזה לא תכלית. מי דומה, אומר בעל התניא, מי דומה למצב הזה? אומר בעל התניא, אתה יודע מי דומה למצב הזה? תינוק במי אמו. תינוק במי אמו זה כמו עם ישראל במדבר. למה? אוכלים מה שהאימא אוכלת, שותים מה שהאימא שותה, ברוך השם, הכל מה? הכל מה שיש לך בפנים, האימא, אתה לא דואג לאוכל, נכון? הילד שוכב בפנים, אין לו דאגות מה הוא יאכל, מה? ברוך השם, האימא אוכלת, מגיע אליו, האימא שותה, מגיע אליו. תורה, ברוך השם, ממי הוא לומד תורה? מפי מלאך, ברוך השם, אז מלאך מלמד אותו תורה. נו, נפלא ביותר. אז איזה מצב זה? זה דומה למצב שעם ישראל היה במדבר. מה, למדו תורה מפי משה רבינו, אוכל קיבלו דרך המן, המים מבארה של מרים, הגיעו למצב הרוחני הכי גבוה שיכול להיות. זה המצב שנמצא ברחם. היות וזה המצב שנמצא ברחם, אומר בעל התניא, כשהמרגלים לא רצו להיכנס לארץ ישראל ורצו להישאר במצב הזה, לכן לשונם הלכה עד טיבורם. למה עד הטבור? כי התינוק מחובר למימו, איפה הוא מחובר? מחובר לטבור. לכן לשונם השתרבבה עד טיבורם, לומר להם, רבותיי, כל אחד מבין שגם תינוק שנמצא במימו במצב הכי טוב שישנו בעולם, אבל זה לא מצב כזה שתישאר שם לנצח. 9 חודשים, 9.5 חודשים, נו, נפלא ביותר. אז יש זמן, אבל בסוף צריך לצאת החוצה. זה לא תכלית לשבת שם בפנים. אותו דבר, גם לא תכלית לשבת שם בתוך המדבר. התכלית הוא להיכנס לארץ ישראל ולעבוד את הקדוש ברוך הוא ולראות את הקדוש ברוך הוא מתוך העמל, מתוך היגיעה. זה התפקיד שלנו. לכן לשונה השתרבבה, תיבורם, עד כאן הדברים שיש לנו בדברי רבותינו. טוב, אנחנו רוצים רק לעמוד על נקודה אחת. חז"ל הקדושים אומרים, בגמרא, במסכת ערכין, אומרת הגמרא, בוא ותראה כמה חמור אבון לשון הרע. שהיות ואותם מרגלים דיברו על ארץ ישראל, דיברו שרה על ארץ ישראל, נגזר עליהם להישאר במדבר 40 שנה. אומרים חז"ל במדרש תהילים, מזמור למתת, קשה היא לשון הרע יותר מעבודה זרה. למה? כשחטאו ישראל במדבר ועשו את העגל, לא נחתם גזר דינם. עד מתי? עד שחטאו בפיהם, עד שדיברו לשון הרע, שנאמר, וישמע השם את כל דבריכם, את מעשיכם לא נאמר, אלא דבריכם, ללמדך עד כמה חמור האבון הזה של לשון הרע. רבותיי, אני רוצה לקרוא קטע ברמב״ם, הרמב״ם נלחה בהלכות טומאת צרעת, מדבר הרמב״ם על ענייני עבודה, ענייני לשון הרע. בואו נקרא ברשותכם קטע קטן ברמב״ם, כדי להתחיל להיכנס לתוך הסוגיה הזאת. אומר הרמב״ם, מה דרך ישיבת הליצים? אתה רוצה לדעת מה הדרך שמספרים לשון הרע? אומר הרמב״ם, בוא אני אגיד לך מה הולך, איך מתחיל לשון הרע. מתכווצים 3-4 אנשים, הרמב״ם קורא להם ליצים הרשעים, בתחילה מתחילים לדבר בדברי הוואי. בהתחלה לא מדברים לשון הרע. מדברים סתם ככה, דיבורים מפה לשם. מה אתה אומר, מחמוד עבאס נכנס לממשלה, קיבל 30 מיליארד, לא 30 מיליארד, 90 מיליארד, חוקה מניצהר, האם לא כשמדבר כל מיני דברים, כן קשור, לא קשור, מה אין פה לא שנורם, מה הכל דיברתי סתם, איך אומרים, תופס אותם בגרון, לוקח עכשיו ברוך השם, נפלא, הכל בסדר, סתם פיתולים. מה מגיעים אחרי זה? אחרי שאתה מדבר עליהם, מה השלב הבא? מתחילים לדבר על מה? על אנשים, לא רק על ערבים, מתחילים לדבר גם על אנשים. מה אתה אומר על המסע בתך זה? מה אתה מדבר? הרב הזה אומר, הרב הזה תומר בו. הרב הזה בעצמו, ואתה מתחיל לדבר על הרב. אומר הרמב״ם, הגעת לרב, אתה מתחיל לדבר גם על הקדוש ברוך הוא. אומר הרמב״ם, זה מתחיל בשטויות. זה עובר משם לשלב הבא, אתה מתחיל לדבר על לשון הרע. מלשון הרע אתה מדבר על הנביאים, עד שאתה מגיע לקדוש ברוך הוא. מאיפה הוא לוקח את זה? הוא לוקח את זה מפסוק, אני אקריא לכם מלשון רמב״ם. אומר הרמב״ם, בתחילה מתחילים בדברי הוואי, ומתוך כך באים לבקר, לדבר בנביאים, ולתת בדבריהם דופי. ומתוך כך באים לדבר באלוקים, וכופרים בעיקר. וכן הוא אומר, מביא הרמב״ם הזה פסוק, שתו בשמיים פיהם, ולשונם תיהלך בארץ. אומר הרמב״ם, מי גרם להם לשית בשמיים פיהם? מה פתאום מדברים על הקדוש ברוך הוא? אומר הרמב״ם, פשוט מאוד,
לשונם תיהלך בארץ. בהתחלה דיברו כאן, בסוף הגיעו לקדוש ברוך הוא. נפלא. הפלא הגדול שהרמב״ם לא מצטט את המרגלים. מה המרגלים? בהתחלה דיברו על הארץ, דיברו על ארץ ישראל, ובסוף מה? בסוף הגיעו לכפירה בעיקר, שתו בשמיים פיהם כי לשונם כי הלך בארץ, דיברו על ארץ ישראל, בסוף תראה מה קרה, דיברו על הקדוש ברוך הוא. מה הם אמרו? כי חזק הוא ממנו, אומרים חז"ל, אפילו בעל הבית לא יכול להוציא כליו משם. אמרו אותם מרגלים, רבותיי, הקדוש ברוך הוא בכבודו ועצמו לא יכול להוציא את אותם ענקים שנמצאים שם במדבור. אלה הדברים שכתובים בדברי רבותינו בגמרא במסכת סוטה. ולכן אומרים חז"ל במסכת ערכין דף ט"ו עמוד ב', כל המספר לשון הרע כאילו כפר בעיקר. כאילו כפר בעיקר, כי אתה מגיע בסוף לכפירה בעיקר מלשון הרע. רבותיי, דברי הרמב״ם קדושים ונכונים מאוד. אני רק רוצה ללכת עוד שלב אחד, והשלב הזה יסביר לנו דבר נוסף. רבותיי, אומר הרמב״ם, מתחילים בדברי הווי, אחרי זה מתחילים לדבר בנביאים, ואחרי זה כפירה בעיקר. בואו תראו עד כמה הדבר הזה נורא. אומרת התורה, ויאמרו איש אל אחיו, ניתנה ראש ונשובה מצרימה. מה זה ניתנה ראש ונשובה מצרימה? בפרק י' פסוק ד', מה זה ניתנה ראש? אז רש"י מביא שתי פירושים. אומר רש"י, מה זה ניתנה ראש? כדרכו מוי נמנה רישה, נשים עלינו מלך. למה מתכוון כאן רש"י? הוא לוקח כתרגומוי. אומר המדרש בתהילים, מזמור קובב, אומר רבי שמעון בן ינאי, נמנו ישראל במדבר למנות את דתן במקומו של משה ואת אבירם במקומו של אהרון. רצו לעשות הפיכה. ברגע שמשה רבינו לא יצא נגד המרגלים, אמרו עם ישראל, רבותיי, מספיק עם ההנהגה הזאת. אנחנו נעשה החלפה של ההנהגה. הלכו לדבר בנביאים, במוישה רבינו נותן התורה, בארון קדוש השם. באו כולם ואמרו, צריך לבצע הפיכה שלטונית. צריכים למנות את מי? את דתן ואבירם. אתם צריכים למנות, רחמון לליסטן. מה קרה כתוצאה מזה? אומר רש"י, ורבותינו דרשו. מה השלב הבא? ביקשו לעבוד עבודה זרה. אחרי שביקשו לעשות הפיכה שלטונית וזה לא הלך, אמרו נחזור למצרים ונתחיל לעבוד עבודה זרה. שנאמר, ניתנה ראש ונשובה מצרימה, ואין ראש אל עבודה זרה. איפה לומדים את זה? גמרא במסכת סנהדרין מספר את הגמרא שביקש דוד לעבוד עבודה זרה, כך מספר את הגמרא. מאיפה לומדים את זה? כתוב בשמואל ב' בפרק ט"ו, כתוב בפסוק, ויהי דוד בא עד הראש אשר השתחווה שם לאלוקים. אומרת הגמרא, ואין ראש אלא עבודה זרה, שנאמר, פסוק שמופיע, והוא צלמה רישת דידהב תו. פירוש דבר, ביקש דוד לעבוד עבודה זרה, זה מה שהגמרא מביאה. רבותיי, שמנו לב, התחילו לדבר דברי הווי, עברו ללושנו ריאליצים ואבונים, בסוף מה? לעשות החלפה של הנביאים, להחליף את מוישה רבינו, ולבסוף מה? כפירה בעיקר, רוצים ללכת לעבוד עבודה זרה. אומר בעל הטורים, ראש הוא עניין של עבודה זרה, וכן מצינו בחטא העגל, קום עשה לנו אלוהים אשר ילכו לפנינו, כי זה משה האיש, לא ידענו מה היה לו. אשר ילכו לפנינו, מה זה אשר? אשר אותיות ראש. אשר וראש זה אותם אותיות, רק בהיפוך. אומר בעל הטורים, בוא תראה דבר מעניין מאוד, מה הטעם אחרי 40 יום? מתי עשו את העגל? אחרי שמשה רבינו היה במרום, 40 יום עלה למחרת מעמד הר סיני, 17 בתמוז לא בא, עשו עגל. מתי עכשיו רצו לחזור למצרים? אחרי שהמרגלים היו בארץ ישראל, 40 יום רוצים לחזור. אומר לנו בעל הטורים, מצאת כאן מכנה משותף בין שני הדברים האלה. רבותיי, שני הדברים האלה הם פשוט אחד שווה עם השני. איפה נקודת השוויון של אחד בשני? רש"י כאן בפרשת השבוע, כאשר רש"י אומר מה זה העונש הזה שביקשו 40 שנה, כותב רש"י סיבה פשוטה מאוד. אומר רש"י, אתה יודע למה זה נמשך 40 שנה? נקרא את הרש"י בפנים. אומר רש"י, פרק י"ג פסוק ל"ג, אומר רש"י, לא מת אחד מהם פחות מבין 60, אף אחד לא מת פחות מ-60 שנה, לכך נגזר 40 שנה כדי שיהיו אותם של בני 20 מגיעים לכלל 60, ושנה ראשונה הייתה בכלל, ואף על פי שקדמה לשילוח המרגלים,
לפי שמי שעשו את העגל, עתה גזרה לו במחשבה, אלא שימתין להם עד שתתמלא שעתם. וזהו שנאמר בפרשת כי תישא, וביום פוקדי במרגלים, ופקדתי עליהם חטאתם בחטא העגל. רבותיי, אם חטא העגל והמרגלים היו שתי חטאים שונים, הקדוש ברוך הוא לא יכול להעניש על אכילת חזיר על חטא העגל. אין שום קשר בין אכילת חזיר לבין חטא העגל. אבל אם אתה רואה שהקדוש ברוך הוא מעניש אותנו במרגלים, אלו ביום פוקדי ופקדתי עליהם חטאתם, סימן שמה? סימן שהמרגלים והעניין של חטא העגל הוא חטא ששווה אחד לשני. מה הוא חטא שווה? המרגלים, מה אמרו? ניתנה ראש ונשוב המצרימה? מה זה ניתנה ראש? נחזור לעבוד? עבודה זרה. מה היה בחטא העגל? עבודה זרה. זה השורש שלהם. עבודה זרה. אלה הדברים שכותבים רבותינו. למדת מכאן שהשורש שלהם הוא אחד. אומר בעל הטורים, ויאמרו איש אל אחיו ניתנה ראש ונשוב המצרימה. תיקח את הראשי תיבות של כל הפסוק הזה. ראשי תיבות בגימטריה, עבודה זרה. למדנו מכאן רבותיי, תראו מה התהליך. עבדו בהתחלה, דיברו דברי הוואי, דיברו לשון הרע על הארץ, רצו להחליף את ההנהגה, ובסוף כפירה בעיקר. זה מה שאומר הרמב״ם, זה מגיעים למה? כי חזק הוא ממנו, ואחרי זה מבקשים ללכת לעבוד עבודה זרה. אלה הדברים שלמדנו כאן, בתחילת הפרשה יוצא שחטא המרגלים, הוא לא רק מרגלים, מהמרגלים הגיעו עד למה? עד לעבודה זרה, זה היה המשך של החטא הזה. אם אלה הדברים רבותיי, בואו נתחיל להיכנס לתוך עומק הסוגיה. מיד לאחר סיום פרשת המרגלים, עוסקת התורה בחמש נושאים. מהם חמשת הנושאים? אחד, פרשת נסחים, שתיים, פרשת הפרשת חלה, שלוש, שגגת עבודה זרה, ארבע, פרשת המקושש, שמירת שבת, חמש, פרשת ציצית. אלה חמשת הדברים שנמצאים בסיום הפרשה, מסיימים את הפרשה שלנו, יש את חמשת הנושאים. אלה הדברים שמופיעים בדברי התורה בסוף פרשת שלח. רבותיי, כל אחד שקורא את הדבר הזה שואל את עצמו שאלה, מה זה עושה כאן בפרשה, חמשת הדברים האלה? נסחים, חלה, עבודה זרה, שבת וציצית. יכול לאומר לומר, נכנס בפרשה, מה יכול להיות? צריכים לכתוב פרשה ציצית באיזשהו מקום, אז כתבו אותה, נפלא. רבותיי, שום דבר לא קורה במקרה. אם זה נכנס כאן בפרשה שלנו, סימן שכל הדברים האלה קשורים. השאלה למה זה קשור? האם כל חמשת הדברים קשורים למרגלים? זה אחד. או ששתיים, שלושה נושאים קשורים למרגלים, והשאר באים בעקבות הנושאים האלה ומצטרפים אליהם? או שלא. יש לכל אחד סיבה אחרת בפני עצמה למה היא נמצאת כאן. אני לא הולך עכשיו להיכנס, יש המון הסברים, לפחות ניקח נעסוק היום בשלושה מתוך חמשת הדברים. גם החשי רביעי והחמישי קשורים לעניין, אבל לא בשיעור של היום. נתחיל ברמב"ן, בנושא השלישי שבפרשה. מה הנושא השלישי שבפרשה? שגגת עבודה זרה. מה קורה לבן אדם שעבד עבודה זרה בטעות? מה קורה לבן אדם? שבית הדין הורו הראה בטעות לגבי עבודה זרה. שואל הרמב"ן, שאלה נכונה, מה זה עושה כאן? מה נכנס כאן שגגת עבודה זרה? שגגת עבודה זרה צריך להיות בחומש ויקרא. שם התורה מדברת על קורבנות, מה קרה לבן אדם שעשה כך, ומה קרה לבן אדם שעשה כך, מה קרה כשהוא עשה במזיד, ומה קרה כשהוא עשה בשוגג, מה קרה לבית דין שהורו לו ככה וככה, מה זה נכנס כאן? אומר הרמב"ן, פשוט מאוד. הפרשה שלנו מדברת על עבודה זרה. איפה היא מדברת על עבודה זרה? היות והמרגלים ועם ישראל אמר ניתנה ראש ונשוב המצרימה, למה הם רצו לחזור למצרים? לעבוד עבודה זרה. אם הם רצו בחזרה ללכת לחזור עבודה זרה ולכן ניתנה ראש ונשוב המצרימה, ואין ראש אלא עבודה זרה, כמו שאומרת הגמרא, ביקשו לעבוד עבודה זרה, זה שגגת עבודה זרה. אז מה אומר הרמב"ן? אם אדם עשה את זה בשוגג, אומר הרמב"ן להודיע שאפילו בעבודה זרה יכפר על השוגגים. אדם שעבר עבודה זרה בשוגג, עבודה החמורה ביותר, מגימל לעבירות חמורות, עבודה זרה גילוי עריות שפיכות דמים. אבל ברגע שאדם עשה את זה בשוגג, שגגת עבודה זרה, יכפר לו. אבל העושים ביד רמה, יחית אותם. אומר הרמב"ן, לכן זה נכנס כאן. למה זה נכנס כאן? לומר לנו, תדע לך, שאדם שעבד עבודה זרה בטעות, אם הוא עבר עבודה זרה בטעות, יהיה לו מכילה. לכן נכנסה כאן הפרשה הזאת, העניין ששגגת עבודה זרה. אני חוזר בחזרה ברשותכם לעניין הנסחים. מה נכנס כאן עניין הנסחים? בא הרמב"ן במקום ואומר דבר נפלא ביותר.
אומר הרמב"ן, אתה יודע למה זה נכנס פה? באמת שרש"י, ספרי, כולם אומרים לו אותו דבר. נכנסה הפרשה הזאת לכאן לעודד אותם. למה לעודד אותם? הם שמעו שבמדבר הזה איתמו ושם ימותו. הם אמורים למות שם. אם אמורים למות במדבר, עם ישראל נכנס למרה שחורה. למה מרה שחורה? אומר הרמב"ן, אמרו פשוט מאוד. ומי אמר שאחרי 40 שנה ניכנס? מי אמר? אולי עוד 40 שנה יקרה עוד משהו, ונשאר עוד שמה לעוד 40 שנה. ואחרי 40 שנה יישאר עוד משהו, ונשאר עוד 80 שנה. מי אמר שניכנס אי פעם? אומר הרמב"ן, זאת הייתה הנחמה שהקדוש ברוך הוא אמר להם. רבותיי, אתם אמורים להיכנס לארץ ישראל. אחר שהבטיח את הבנים שיבואו אל הארץ, ישלים להם תורת הקורבנות, שיקריבו נסכים בבואה לארץ. ואולי הזעתה, אומר הרמב"ן, לנחמם ולהבטיחם, כי היו נואשים למור. מי יודע מה יהיה לאורך ימים לסוף 40 שנה? ואם יחטאו גם הבנים, ומה יהיה עוד פעם? יחטאו, נשאר עוד 40 שנה. אומר הרמב"ן, לכן רע הקדוש ברוך הוא לנחמם, כי בצוותו אותם במצוות הארץ, יבטחם שגלוי לפניו, שיבואו וירשו אותה. עד כאן דברי הרמב"ן. אז זה נחמה נפלא ביותר. רבותיי, זה מובן היטב. יש כאלה שאומרים שהסיבה שמופיע כאן פרשת נסחים, זה בגלל שהקדוש ברוך הוא נתן כפרה על אבון הוצאת הלשון הרע על ארץ ישראל. למה? אחד הדברים שהשתמשו בהם מהלשון הרע, הביאו איתם אשכול ענבים אחד. כמה אנשים סחבו את האשכול ענבים? 8 אנשים. מה הם רצו להוכיח מזה? כשם שפירותיה משונים, ככה מה? גם אנשיה משונים. הארץ הזאת משונה. 8 אנשים סוחבים אשכול ענבים. אתם יכולים לתאר לעצמכם איזה אשכול ענבים זה? כתוב בחז"ל שהאשכול ענבים הזה הספיק להם לכל היין שהיו צריכים במדבר ל-40 שנה. 40 שנה במדבר ל-600,000 אנשים. נו, ברוך השם, אשכול ענבים, תקראו בחז"ל חשבון במסכת סוטה, כמה טונות שקל האשכול ענבים הזה. נו, נפלא ביותר. השתמשו באשכול ענבים הזה כדי להוציא דיבה. אומר הקדוש ברוך הוא, תיקח את היין, ומה תעשה איתו? תביא לי אותם נסחים על הקורבנות, כדי לכפר על ההוצאת דיבה שאמרת על הענבים. כך מופיע בכמה מפרשים. רבותיי, למדנו מכאן יסוד אחד נפלא. מיד לאחר נסחים מגיע הפרשת חלה. מה עושה שם הפרשת חלה? מה עושה הפרשת חלה? גם היא מצווה ששייכת רק בארץ ישראל. עד הרבה. הפרשת חלה זו מצווה שבאה עוד לפני נסחים. למה? כי בפרשת נסחים כתוב דבר אל בני ישראל ואמרת עליהם כי תבואו אל ארץ מושבותיכם. צריך לחכות שתיכנסו לארץ, תחלקו אותה, זה ייקח זמן. כשאתה מדבר איתי על מצוות הפרשת חלה, מה כתוב? דבר אל בני ישראל ואמרת להם בבואכם אל הארץ. מה זה בבואכם? חצי שעה אחרי שנכנסתם לארץ ישראל, קניתם במקום הראשון, קניתם קמח, אתם הולכים לאפות לחם, דבר ראשון צריך לעשות, תפריש חלה. המצווה הראשונה מהמצוות התלויות בארץ זה מצוות הפרשת חלה. זו המצווה. אם ככה נוכל להבין דבר נפלא מה שמלמדים אותנו רבותינו. יוצא שמה? שכשם שהנסחים באו לנחם אותם, שהם אמורים להיכנס לארץ, גם הפרשת חלה הייתה נחמה. עד הרבה, הפרשת חלה היא נחמה יותר גדולה. למה? כי במיידי, מיד שאתם נכנסים לארץ, אתם מיד מקיימים את המצווה הזאת. ולכן ניתנה להם המצווה הזאת כדי לנחם אותם. אז מובן היטב, כאן לא שייך לומר שניתן להם לתקן את מה שהוציאו דיבה על הארץ. כי הרגלים לא הביאו אותם חיטים. מה הם הביאו אותם? אשכול ענבים אחד, תמר רימון אחד ותאנה אחת. זה מה שהם הביאו. הם לא הביאו אותם חיטים. אז הם אלה רק הנסחים, בו השתמשו להוצאת דיבה על הארץ. לכן מצווים אותנו נסחים לתקן את זה, את הדיבה שהוציאו על הארץ. רבותיי, עד כאן הדברים, דבר נפלא ביותר. בא הרוקח, רבי אליעזר מגרמייזה, וכותב דבר נפלא, מקור הדברים בירושלמי, במסכת תענית, אבל בירושלמי ישנם שני גרסאות. אומרים חז"ל, בשעה שהמרגלים חזרו מארץ ישראל, מתי זה היה? כולנו יודעים שזה היה בתשעה באב, ליל תשעה באב, הם הגיעו בחטא באב אחר הצהריים. הגיעו לשם, מה היה? אומר הירושלמי, ומשה רבינו מסר שיעור כללי. משה רבינו מסר שיעור. על מה הוא מסר שיעור? בגרסה אחת בירושלמי, מה הם למדו? למדו דיני חלה ואורלה. גרסה אחת בירושלמי, משה רבינו לימד אותה מההלכות הנוהגות בארץ. מה המצוות התלויות בארץ? חלה ואורלה, מצווה אחת.
דעה שנייה, אומרים חז"ל, מה המצווה השנייה? המצווה השנייה, על פי גרסת הירושלמי, למדו חלה ונסכים. זה המצווה שלמדו, נפלא ביותר. אם למדו חלה ונסכים, הגיעו המרגלים וראו אותם עוסקים בענייני מצוות התלויות בארץ, אמרו להם המרגלים, לארץ אין אתם נכנסים ואתם עסוקים באכלות חלה ואורלה? מה אתם לומדים את ההלכות האלה? זה לא נוגע לכם. בחיים לא תיכנסו לארץ ישראל. זאת ארץ אוכלת יושביה, אף אחד לא יכול להיכנס לארץ הזאת. מה אתם לומדים את ההלכות האלה? מביא הרוקח גרסה נוספת. מצאו ישראל שעוסקים באכלות חלה ונסכים, אמרו להם, דבויים וסחופים, דבויים וסחופים, במה אתם עוסקים? ולא אין אתם יכולים להיכנס לארץ, אפס, כי אז העם. אומר הרוקח, לכך נשמחה למרגלים, פרשת נסכים וחלה. עכשיו אתה מבין למה נכנס נסכים וחלה? כי זה היה ברגע שהמרגלים הגיעו. איזה שיעור מסר משה רבינו? בענייני חלה ונסכים. אם עסקו בנתחת, זה נכנס כאן בפרשה שלנו. זה הסמיכות למרגלים. למה? עוד לפני שהמרגלים התחילו לדבר, משה רבינו כבר לימד אותם, הלכות הנהוגות בארץ. על פי גרסה אחת חלה ועורלה, על פי הגרסה השנייה חלה ונסכים. רבותיי, וכאן אני רוצה לשאול שאלה מאוד פשוטה. רבותיי, על פי מה שכתוב בירושלמי בגרסת הרוקח, משה רבינו לימד אותם קודם כל חלה ואחרי זה נסכים. חלה קדמה לנסכים, וזה גם סביר שחלה תקדום לנסכים. למה? כי חלה מתחייבים ברגע שנכנסים לארץ. נסכים יש זמן עד שיתחייבו. אז מה אתה מלמד אותם דברים שלאחר זמן? קודם תלמד הלכה שרלוונטית למחר בבוקר. הרי לשיטתו של משה רבינו, כשהמרגלים חוזרים בחזרה מארץ ישראל ואומרים מהארץ הזאת טובה מאוד מאוד, הארץ הזאת מצוינת, מה קורה למחרת? למחרת נכנסים לארץ ישראל. יום תשעה באב היה אמור להיות יום חג של עם ישראל. למה יום חג? איזה יום חג? יום הכניסה לארץ ישראל היה אמור להיות חג. חז"ל הקדושים אומרים שיש 72 ימים בשנה שהיינו אמורים לאכול בשר. איזה ימים אמורים לאכול בשר? 70 יום, חז"ל עושים חשבון. 52 שבתות ושמונת ימי סוכות ושבעת ימי פסח וחג השבועות וראש שנה, חז"ל אומרים. ואומרים חז"ל, 72 ימים, למעשה יש לנו רק 70 יום. חז"ל במדרש ילקוט שמעוני אומרים, 70 הזקנים שמונו כנגד 70 ימים שאוכלים בשר. כך כתוב ילקוט שמעוני. למעשה היה אמור להיות 72. למה היה אמור להיות 72? למה? תשעה באב היה יום חג, היינו אוכלים בו בשר כי זה יום השמחה בכניסה לארץ ישראל. איזה יום יוסף היה חג? 17 בתמוד. למה 17 בתמוד זה היה אמור להיות חג? יום קבלת הלוחות. כמו שאתה חוגג ביום, ביום הכיפורים, יום קבלת לוחות, 17 בתמוד. היה יום חג לקבלת הלוחות. למעשה אין לא את זה ולא את זה. הלוחות נשברו בגלל העגל, ותשעה באב בגלל החורבן, וזהו זה, השני העמים נפרעו. ולכן ראיתי באחד הפרשים שאומר שזה מה שכתוב. אלדד ומידד מתנבאים במחנה, מה הייתה הנבואה? משה מת ויהושע מכניס, על מה הייתה הנבואה? כיוון שהוא ראה שמינו 70 זקנים ולא 72, אם היו ממנים 72, סימן שמה? שיש לנו 72 ימי חג. אם היו רק 70, סימן שמה יש? רק 70 ימי חג. אם יש רק 70 ימי חג, סימן שמה? סימן ששני חגים יורדים. איזה חגים יורדים? 17 בתמוד ותשעה באב יורדים. איפה יורדים? כי משה מת ויהושע מכניס, אז הוא לא ייכנס לארץ, אז זה לא יהיה בתשעה באב. אז לכן למה? אלדד ומידד התנבאו במחנה. ממה? מזה שמינו 70 ולא 72. כך מופיע בביאור עין יעקב. רבותיי, באופן נפלא, היה אמור להיות יום חג, מחר, תשעה באב, אמורים להיכנס לארץ. לא נכנסו. למה? באו מרגלים, הוציאו דיבה, בכו כולם בלילה הזה, אומר הקדוש ברוך הוא, אתם בכיתם בחייה של חינם, ואני אקבע לכם בחייה לדורות, רחמנא ליצלן, חורבן בית ראשון, חורבן בית שני, בעזרת השם כולנו תקווה שהשנה זה יהפוך ליום חג באמת בעזרת השם. השנה זה לא בעיה להפוך להיות חג, כי תשעה באב חל בשבת אני חושב. לא, אז בעזרת השם יכול להיות גם חג, אז נוכל לחגוג בעזרת השם. יום טוב שחל להיות בשבת, נפלא ביותר, יהיה לנו חג משותף. רבותיי, אם אלה הדברים, אני רק שואל שאלה מאוד פשוטה, והשאלה שאני שואל, אם אתה אומר שמוישה רבינו לימד אותם קודם כל חלה ואחרי זה נסכים, והמצווה של חלה קודמת לנסכים, אז למה התורה כותבת נסכים לפני חלה? הרי אתה אומר שהקדוש ברוך הוא מוישה רבינו לימד אותם. אם הקדוש ברוך הוא לימד אותם, אז מה? לימד אותם מה?
מוישה רבנו לימד אותם חלה ואחרי זה נסוכים. לכול עלמא, גם לגרסה הראשונה, שזה חלה ואורלה, גם שם חלה הייתה קודם. אז למה שינתה התורה וכתבה קודם כל נסכים, ולאחר מכן כתבה הפרשת חלה? אז אם אתה אומר שמה, שנושא הנסכים בא לחפר על מה שהוציאו דיבה באמצעות הענבים, אז זה אולי הקדימו את זה, להצמיד את הנסכים לחטא המרגלים. למה? כי המרגלים הביאו את הענבים והוציאו דיבה, לכן נתנו לך את הנסכים צמוד, כי הנסכים מהווים כפרה. אבל אם אתה לא אומר לי את זה בגלל כפרה, אלא בגלל מה? כי מוישה רבנו לימד אותם. אם אתה הולך כי מוישה רבנו לימד אותם, אז מה צריך להיות הסדר? הסדר צריך להיות קודם כל חלה, ורק לאחר מכן נסכים, זה הסדר. והתורה הקדימה קודם כל נסכים, ואחרי זה חלה. אלה הדברים שמביאים רבותינו בעניין הזה בסייעתא דשמיא. רבותיי, אני רוצה לומר תירוץ, והתירוץ הוא בשאלה מוגברת נוספת. שלמה המלך החכם מכל אדם אומר בקהלת, לך אכול בשמחה לחמך, ושתה בלב טוב יינך, כי רצה אלוקים את מעשיך. דורשים חז"ל את הפסוק הזה, לך אכול בשמחה לחמך, מדבר הפסוק על מה? על אכילת הפרשת חלה. ושתה בלב טוב יינך, זה נסכים, כי רצה אלוקים את מעשיך, ותיכנס לארץ ישראל. פירוש הדבר, כי גם שלמה המלך בדרשה שלו מקדים קודם כל את מה? לך אכול בשמחה לחמך, קודם כל הפרשת חלה, ורק אחרי זה בשתה בטוב יניך. והתורה עשתה בדיוק להפך, התורה כתבה קודם כל נסכים ורק לאחר מכן חלה. והתשובה לכך אולי כתובה בדברי מדרש. המדרש הזה נמצא בפרשס מצוירו, שם נמצא המדרש הזה, והמדרש מדבר למה נשמחו פרשס חלה לעבוד אזורי. חז"ל שואלים, למה נשמחה פרשת חלה לעבודה זרה? קודם כל נסכים, אחרי זה הפרשת חלה, אחרי זה שגיגת עבודה זרה. שואלים חז"ל, למה נשמחה? אולי שאלת המדרש, זה מה שכתוב בשאלה. הרי משה רבינו קודם כל אמר פרשת חלה, ואחרי זה נסכים, אז למה הפכת את הסדר? אולי זה לא כתוב בשאלה, אבל אולי נאמר שזאת השאלה. למה נשמחו חלו לעבוד אזורי? מה קשה לה למה נשמחה? אתה יכול לשאול למה נשמחה. כל חז"ל שואלים על הרבה דברים למה נשמחה אחד לשנייה. אבל כאן אולי בעומק, למה נשמחה חלה ולא נסכים? למה? כי הסדר כל מה צריך להיות, קודם חלה ואחרי זה נסכים. והתורה כתבה קודם נסכים ואחרי זה חלה. למה נשמחה? אומרים חז"ל במדרש, במדרש רבא ויקרא רבא פרשס אסבור. אתה יודע למה? לא אמר לך. שכל המקיים מצוות חלה כאילו ביטל עבודה זרה, וכל המקיים, אומרים חז"ל, וכל המבטל מצוות חלה כאילו קיים עבודה זרה. שמעתם את הסמיכות? אומרים חז"ל, אתה יודע למה מופרש חלה לעבודה זרה? למה זה סמוך? אדם שמפריש עבודה זרה, מה הוא? מה הוא? כופר בעבודה זרה. אדם שלא מפריש חלה, כמוהו כמודה בעבודה זרה. רחמנא ליצלן. אם אלה הדברים, רבותיי, יש לנו עכשיו דבר נפלא. אם אתה אומר שהנסכים באים לחפר על הוצאת דיבה, על זה שהשתמשו בענבים להוציא דיבה, נתן הקדוש ברוך הוא את צוות הנסכים בשביל מה? בשביל מה? כדי לתקן את הוצאות דיבה שהייתה על ידי הענבים. אם זה בא לחפר על זה, אנחנו צריכים לחפר על מה? על ניתנה ראש ונשוב המצרימה. מה הם רצו לעשות? לעבוד עבודה זרה. איך נתקן את זה? לכן נשמחה חלה לעבודה זרה, לומר לך שמה? שכל מי שמפריש חלה ככופר בעבודה זרה. אז מה התיקון של זה? אז התיקון על הוצאת דיבה לארץ בעניין הענבים, שהארץ הזאת ארץ תוכלת יושביה, והארץ הזאת היא ארץ של מה? של אנשים משונים. הנה זה פריה, כשם שפריה משונה, כך אנשיה משונים. את זה תחפר בהבאה של מה? של נסכים. במה שאמרת שמה? ניתנה ראש ונשובה מצרימה, אני רוצה ללכת לעבוד עבודה זרה, מה יעקור את זה? אתה יודע מה יעקור את זה? העקירה של זה על ידי הפרשת חלה. הפרשת חלה היא עוקרת אותה. אז יש לנו כאן תשובה לשני הדברים האלה גם יחד, עד כאן הדברים שיש לנו כאן בנושא הזה בסייעתא דשמיא. רבותיי, אם אלה הדברים אני רוצה לשאול שאלה מאוד פשוטה. רבותיי, מצוות הפרשת חלה לא נולדה היום. מפרש הפרשת הפרשת חלה שאמר משה רבינו, היה בערב תשעה באב, ביום ח' בחודש אב, בשנת 2449 לבריאת העולם. רבותיי, מצוות הפרשת חלה כבר נמצאת בעולם 2449 שנים.
איפה היא נמצאת? היא נמצאת אצל חווה. חווה יש את אדם הראשון. למה? כתוב בחז"ל שהקדוש ברוך הוא ציווה את חווה לתקן את מה שהיא עשתה בחטא אדם הראשון, ציווה עליה להפריש חלה. אז המצווה הזאת כבר קיימת שם. אז מה אתה חוזר לי על זה כאן? א', כל זאת לא שאלה בכלל. למה לא שאלה? כי כל מצווה שלא ציווה אותנו משה רבינו לא קיימת. וצריך מתורה ציווה לנו משה. אברהם אבינו נימול, יצחק אבינו נימול. מתי אנחנו מצווים על מילה? איפה מצווים על מילה? וביום השמיני, מול בסעולתו, פרשת תזריע. כל מה שמשה רבינו לא ציווה אותנו לא קיים. אז יכול להיות שנצטוו קודם, אבל כאן משה רבינו מצווה אותנו. רבותיי, הפרשת חלה הוא הייעוד של בריאת העולם. הקדוש ברוך הוא ברא את העולם בשביל הפרשת חלה. זה לא קשור בכניסה לארץ עכשיו כדי לתקן את העבודה זרה של המרגלים. למה זה קשור? חז"ל הקדושים על הפסוק הראשון בתורה, ברי שיזבור אלוקים את השמיים וסעורת. ברי שיזבור אלוקים אומרים חז"ל, רש"י מביא בשביל ישראל שנקראו ראשית, ובשביל התורה שנקראת ראשית. במדרש מופיע עוד שלושה דברים. בשביל חלה שנקראת ראשית, שנאמר ראשית הריסותיכם. בשביל ביקורים שנאמר ראשית ביקורי אדמתך. בשביל מעשרות שנאמר ראשית זה גמך. אז את העולם נברא בשביל זה. בשביל מה? בשביל הפרוש השחלה. אז מה החידוש כאן? שנאמר הפרשת חלה. הפרשת חלה כבר נמצא בעולם. מתי? הוא נמצא בעולם בששת ימי בראשית, בראשית בור אלוקים. הוא נמצא בעולם מחווה ואילך. בא כאן רבנו עובדיה ספורנו וכותב, אחר המרגלים היא צריכה חלה. מה זאת אומרת? זה חלה, זה דבר שבא כתוצאה מחטא המרגלים. זה דבר שהתחדש עכשיו. וכל אחד שואל את עצמו, המרגלים, המצווה הזאת כבר קיימת אלפי שנים, אצל חווה היא כבר נמצאת. לא רק אצל חווה, אצל האימהות הקדושות. אצל האימהות הקדושות באוהל שלהם, תכף אנחנו נראה. אומרים חז"ל, מופיע במדרש תנחומא פרשה סנויה, מורה במסכת שבס ודף ל"ב, על שלושה דברים נשים מתות בשעת לידתן. אומרת הגמרא, חלה נידה הדלקת הנר. שואל המדרש תנחומא פרשה סנויה, ומה ראו אנשים להסתוות על שלוש מצוות אלה? מה דווקא שלוש מצוות אלה? אומר הקדוש ברוך הוא, אדם הראשון תחילת בריאותיי, אדם הראשון הוא הנברא הראשון שאני עשיתי, ונסתווה על עץ הדעת, וכתיב בחווה, ותרא האישה, ותיתן גם לאישה אימה, ויאכל. חווה ראתה את העץ ונתנה גם לבעלה, וגרמה לו מיתה, ושפכה את דמו, שנאמר שופך דם האדם באדם, דמו יישפך, יישפך דמה, ותשמור נידתה כדי שיכפר לה על דם ששפכה. אתם יודעים למה היא שומרת על הטהרה? כי היא גמרה לשפיכות דמים. מצוות חלה מניין, שואל המדרש, היא טמאה חלתו של עולם. אמר רב יוסי, מה כשם שהאישה מקשקשת, היא סתה במים, ואחר כך היא מקבעת חלתה, כך עשה הקדוש ברוך הוא לאדם הראשון דכתיב, ועד יעלה מן הארץ וישקע, ואחר כך ויצר השם אלוקים את האדם עפר. הדלקת הנר מניין, היא כיבתה נרו של אדם, דכתיב נר השם נשמת אדם, לפי כך תשמור הדלקת הנר. עד כאן הדברים שכתובים בדברי רבותינו. רבותיי, כבר חווה נצוותה על הפרשת חלה בתחילת הבריאה. לא רק חווה, תסתכלו ברש"י, וינחם יצחק אחרי אמו, ויביאה יצחק האוהלה שרה אמו, וינחם יצחק אחרי אמו, מה כתוב שם בחז"ל? אומרים חז"ל שכל זמן ששרה הייתה קיימת, היה נר דלוק מערב שבת לערב שבת, היה ברכה בישא, והיה ענן קשור על האוהל. נפטרה שרה אמנו, הכל נעלם. ברגע שבאה רבקה, הכל חזר בחזרה. שואל המהר"ל בגור אריה, מה זה הדבר הזה? מה זה ברכה בישא? מה זה ענן קשור? מה זה העניין של נר דלוק? אז מי ששם למי שיודע את הרמב"ן בתחילת חומש שמות, אומר הרמב"ן מה מונח כאן? אומר הרמב"ן שזה מעלת האבות וזה בעצם משכן. ולכן אומר הרמב"ן, יש לנו וו החיבור ב ואל לשמות, לומר לנו שהחומש שבראשית לא נגמר. מתי הוא נגמר? הוא נגמר בשעה שהקימו את המשכן, אומר הרמב"ן, וחזרו למעלת האבות. איפה? במנורה שהייתה במשכן והנר המערבי היה דולק, היה בלחם הפנים, והשראת השכינה שהייתה במשכן, אז חזרנו, אומר הרמב"ן, למעלת האבות. אלה דברי הרמב"ן בחומש שמות. אבל המהר"ל בגור אריה מופיע בשבטי חכמים במקום, אומר, מה זה שלושת הדברים האלה שכתובים כאן? אומר, פשוט מאוד, כנגד שלושת המצוות שנסתוותה חווה לעשות,
מה נתפתה לעשות? העניין של הפרשת חלה, זה הברכה באישה. הנר המערבי, הנר שהיה דלוק, זה כנגד מה שהאישה תחלה דקנר. וענן שקשור, אומר המערל, זה שמירת הבית בתארה, קדושת הבית. ויוטי שמרה על הבית, אז השכינה שורה, וזה הענן שהיה קשור. אומר המהר"ל בגור אריה, מובא בשפתי חכמים, שלכן ניתנו השלוש מצוות האלה, וזה מה שהיה אצל שרה. רבותיי, אני רוצה להוסיף על זה עוד נקודה אחת. למעשה, מי שיודע, מה שכתוב בזוהר הקדוש, ודיברנו עליו כמה וכמה פעמים, ויצא יעקב מבאר שבע, וילך הרן, מה אומר רש"י? כיוון שיצא יעקב באר שבע, פנה הודעה, פנה זיווה, פנה הדרה. שואל הזוהר הקדוש, מה קרה? מה יעקב אינו יצא, פנה דירה? אברהם אבינו גם יצא. לא כתוב פנה הודעה, פנה זיווה, פנה הדרה. מה קרה אצל יעקב אבינו? כולנו יודעים מה שהגמרא אומרת במסכת בו בבשרה. רבי בנוה היה מציין מערות קבורה. פעם אחת הוא נכנס למערת המכפלה, מה אמרו לו? בדמותו של דמות יוקני הסתכלת, בדיוקני עצמה אל תסתכל. שואלת הגמרא, מה זה דמות יוקני? אומרת הגמרא, דשופרי דיעקב, מעין שופרי דאדם הראשון. למה? אומר הזוהר הקדוש, כי האבות הקדושים באו לתקן את חטאו של אדם הראשון. אם הם באו לתקן את החטא של אדם הראשון, מה היה החטא של אדם הראשון? אכילה מעץ הדעת. אבל הגמרא אומרת שאכילה מעץ הדעת כללה כמה וכמה עבירות. מה הראשונה שבהם? אבוי דזורי, גילוי הרייס, שפיכו סדומים. גילוי הרייס מה? הנחש אישיאני והאוכל. בא הנחש על חווה והטיל בזוהמה. שפיכו דמים מה? נגזר על בני אדם מיתה כתוצאה מאכילה מעץ הדעת. אז זה שפיכו דמים. איפה אבוי דזורי? בא הנחש ואמר לחווה, מן העץ הזה אכל וברא עולמות. אם הוא מן העץ הזה אכל וברא עולמות, סימן שמה? סימן שיש כאן עבודה זרה. למה? אומרת הגמרא מסכת חולי דף, מסכת סנהדרין למתחת, אדם הראשון מין היה? אדם הראשון כופר בעיקר היה. אם אתה מאמין שהיה כאן עץ לפני הקדוש ברוך הוא, אז מה זה? אתה מאמין שהוא לא ראשון. אם אתה לא ראשון, אתה כופר בעיקר. אז היה כאן ממד של אבוי דזורי. אם אלה הדברים רבותיי, אולי אלה שלושת המצוות שנאמרו לחווה שגרמה את זה. מה היא גרמה? היא גרמה מוות. אז מה היא עושה? מדליקה נר. למה? כי נר השם נשמת אדם. היא מה גרמה? גרמה עניין של גילוי הריות. לכן היא צריכה לשמור את מה? את נידתה. אז זה החלק של הנידה. היא גרמה עבודה זרה. אז מה התיקון שלה? הפרשת חלה. למה הפרשת חלה? אם אתה אומר לי שמה, למה נסמכו פרשת שחלה לפרשת סבוי דזורי? לומר לך שכל המפריש חלה ככופר בעבודה זרה. אז אם היא הלכה והאמינה לנחש שמן העץ הזה אכל וברא עולמות, אז מה התיקון? התיקון הוא בהפרשת חלה. הפרשת חלה מה עושה? עוקר את העבודה זרה. זה מה שיש לנו כאן בסייעתא דשמיא. רבותיי, אחרי שלמדנו את הדברים, בואו נתחיל לאט לאט לסגור פינות. רבותיי, אומרים לנו רבותינו, שלמה נצטוותה לעשות חלה? ממחזל, כמו שהאישה לוקחת מה? לוקחת קמח ומערבבת בתוכו מים, ואחר כך מגביעה ומפרישה חלה, כך עשה הקדוש ברוך הוא. מה היא עשתה? היא טמאה חלתו של עולם. כשאתה לוקח את הרעיון הזה, ואתה אומר, בעצם, כך נברא האדם. איך נברא האדם? הקדוש ברוך הוא לקח אפר מן האדמה, ערבב את זה במים, ועשה עיסה, עשה גיבל את זה. דברים מפורשים. איפה זה כתוב? הזכרנו את זה כבר כמה עשרות פעמים בטח. שעה ראשונה עלה במחשבה, שנייה נתייעץ עם מלאכי השרת, בשלישית קיבץ ספרו, ברביעית גיבלו. מה זה גיבלו? ערבב אותם במים ועשה בוץ, עשה יחידה של בוץ. נו, נפלא ביותר. פירוש הדבר שתהליך היצירה של האדם הוא די דומה לאפיית לחם. אותו רעיון של אפיית לחם, אותו דבר. למה? כמו שמה אתה עושה בלחם, אתה לוקח קמח, ומה אתה עושה עם הקמח? מערבב אותו ביחד עם מים, ואחרי זה מפריש מזה הפרשת חלה. אז הקדוש ברוך הוא לא לקח קמח, לקח אפר עם מים, וערב אותה ביחד, ובנה בן אדם. זה פשוטם של דברים. רבותיי, אחרי שהבנו פשוטם של דברים, אני רוצה ללכת קצת יותר עמוק בסייעתא דשמיא, והשם יהיה בעזרנו שנצליח להעביר את זה כמו שצריך. בא בעל הטורים בפרשת בראשית, אומר בעל הטורים, אני מקריא לכם בעל הטורים, כתוב בחז"ל שהאדם הראשון הוא חלתו של עולם. מה פירוש דבר אדם הראשון הוא חלתו של עולם? לכאורה אתה אומר, הוא כמו הפרשת חלה.
זה לא חלתו של עולם. מה פירוש הדבר חלתו של עולם? בא בעל הטורים בפרשת בראשית ואומר על הפסוק, בפרק ב' פסוק ז', אומר לנו בעל הטורים, ויהי האדם לנפש חיה. אומר בעל הטורים, מה ראשי תיבות האדם לנפש חיה? אומר בעל הטורים, אתה יודע מה ראשי תיבות? ראשי תיבות חלה. האדם לנפש חיה חלה. פירוש הדבר, הבן אדם, שהקדוש ברוך הוא ברא אותו, הוא בעצמו חלה. לא כשברו אותו הוא חלה. אמרנו מקודם שהרעיון הוא מה? שאתה לוקח קמח ומים מערב אותו, מפריש חלה. הקדוש ברוך הוא לקח אפר ביחד עם מים, וגיבל את האדם, גיבל את החול, וברא מזה בן אדם. אומר הפסוק, אומר בעל הטורים, והיא האדם לנפש חיה, זה חלה, אומר בעל הטורים. סופי תיבות, ראשי תיבות שלא חלה. בא רמה מפנו, רבי מנחם עזריה מפנו, ואומר, ראשי תיבות חלה וסופי תיבות משה. האדם לנפש חיה. ראשי תיבות חלה, סופי תיבות משה. נו, רבותיי, מה עושים עם זה? מה עושים עם זה שההתחלה של נפש חיה זה חלה וסופי תיבות משה? שראיתי את זה בפעם הראשונה, אמרתי פשוט מאוד. אנחנו צריכים רק לקרוא מדרשים. הבאנו מקודם רש"י הקדוש אומר בראשית ברא אלוקים, בשביל ישראל שנקרא ראשית, ובשביל התורה שנקרא ראשית. הבאנו מדרש שאומר שמה? בשביל ביקורים, שנאמר ראשית ביקורי עד מוסחו, בשביל חלה שנאמר ראשית הריסותיכם, בשביל מעשרות שנאמר ראשית לגמך. תפתחו ילקוט שמעוני, עמוד הראשון בפרשת בראשית, בטור השני, כותב בעל הטורים. בראשית ברא אלוקים בשביל ישראל שנקרא ראשית, בשביל התורה שנקרא ראשית, ובשביל מוישה שנקרא ראשית, שנאמר, ויהי ראשית לא, כי שם חלקת מחוקק ספון, ויתר אשר עם צדקת השם עשה, ומשפטיו עם ישראל. גם מוישה רבינו נקרא ראשית, כמו שהתורה נקרא ראשית, וכמו שישראל נקרא ראשית, גם מוישה נקרא ראשית. אז אתה שואל אותי, ויהי אדם לנפש חיה, מה הפירוש אמר חלה? גם מוישה רבינו, כמו שחלה זה ראשית, גם מוישה רבינו זה ראשית. וכל אחד שואל את עצמו, מה נקודת החיבור שיש בין שניהם? רבותיי, נאמר יסוד נפלא, ואת יסודי הדברים לקחתי מספר שנקרא הורי ואישי בפרשת השבוע, ואני רוצה קצת להרחיב את הדברים. בא אור החיים הקודש בפרשת בראשית, ואומר רבותיי, פשט חדש לגמרי בכל הנושא הזה, מה שאנחנו אומרים עכשיו, שהאדם הוא חלתו של עולם. מה זה אדם חלתו של עולם? אם אתה אומר שהקדוש ברוך הוא עשה אותו, כמו שעושים אישה לוקחת קמח ומים ומערבת אותו, ואחרי זה הקדוש ברוך הוא מוציאה את החלה, ככה הקדוש ברוך הוא ערבב את המים והוציא את הבן אדם. אז זה דומה להפרשת חלה. אומר אור החיים הקדוש, זה לא דומה. האדם הוא חלה. האדם הוא נקרא הפרשת חלה מן העולם, אומר אור החיים הקדוש. למה? בוא נקרא מה שאומר אור החיים הקדוש, כאן על הפסוק הזה. בוא נקרא כמה שורות, אבל זה שווה הון. עוד יכוון הכתוב לומר בדקדוק, וכתוב עוד אומרו, ואדם אין לעבוד את האדמה. ומה הכוונה בהודעה הזו? ולמה חזר לומר, וייצר אלוקים את האדם עפר מן האדמה? וכבר השמיענו ביום רואה אלוקים אדם. ואם בא להשמיענו כי מן האדמה בראו, מן האפר בראו, למה הוא צריך לכפול הודעת הבריאה? והיה לו להוסיף שם בהודעת הבריאה ולומר אפר מן האדמה. אך התבאר עד משאמרו חז"ל בראשית רבי י"ד, כי האדם הראשון חלתו של עולם. מה זה חלתו של עולם? כי העולם דין חלה יש בו. כמו שדרשו רבותינו בפרק ב' מצחות חלה, המפריש חלתו קמח אינה חלה. ותנען בפרק ג' גלגל בחטים האוכל ממנה חייב מיטה עד שלא יפרש תחלה. והנה אין מציאות לארץ להוציא ממנה צמחים זולת על ידי השקעת הארץ. וזהו גלגול בעיסה. ומעטה כל צמחי האדמה אסורים קודם שהורגם ממנה חלה שיצירת האדם. כי האדמה נתחייבה בחלה וכל זמן שלא הורמה חלתה תבל היא. וזהו שאמר הכתוב כאן וכל שיח השדה תרם יהיה בארץ וכל עשב השדה תרם יצמח. למה? כי לא המטיר ביום שלישי לארץ להוציאם, אלא הארץ התעברה מהם, במאמרו התברך, אבל לא יצאו. והטעם שלא יצאו, להיות שהאדם אין, כי עדיין לא הופרשה חלה, כי האדם הוא חלתו של עולם.
ואמר התיקון שעשה השם להוציא הצמחים ועד יעלה מן הארץ וגלגל את כל אפר העולם באומרו וישקע את כל אפר הארץ וייצר השם את האפר אדם אפר זהו הרמת החלה אחרי שנתחייבה כל הארץ בחלה והרים השם חלה זו החלה הותרה כל הארץ לצמחיה אם היה מגלגל במים חלק אחד מהארץ לא היה עושה מכלל טבל אלא החלק שנתגלגל רבותיי אור החיים הקדוש רוח נבואה נזרקה בו שימו לב מה אומר אור החיים. רבותיי, העולם הזה כמו קמח. מה יש העולם הזה? אפר. אפר. מה זה אפר? כמו קמח. קמח, נכון? יפה. האדם הזה, העולם הזה, ביום שלישי הקדוש ברוך הוא כבר אמר, תצ'י הארץ דשא, עשב מזריע זרע, עשו ספרי למיניהו. יצאו? יצאו החוצה? לא. איפה הם? יפה. מתי יצאו העצים החוצה? אומר רש"י, ביום שישי. למה ביום שישי? ואדם אין לעבוד את האדמה, אומר רש"י, אין אדם מכיר בטובתם של גשמים, וברגע שאדם מכיר בטובתם של גשמים, ביקש עליהם, ואז מה קרה? אז יצא החוצה. הכל עומד. למה צריך להכיר בזה טובתם של גשמים? אדם מכיר בטובתם של חמורים? אדם מכיר בטובתם של דגים? אדם מכיר בטובתם של ציפורים? ציפורים נבראו בלי זה! וחמורים נבראו בלי שיכיר בטובתם של גשמים. אז למה העצים צריכים להכיר בטובתם של גשמים? למה צריכים להכיר של אור החיים הקדוש? אומר אור החיים הקדוש, דע לך, העולם כולו צריך להפריש ממנו חלה. צריך להפריש חלה. לכן מה? שיש כאן בצק, והבצק הזה הוא לא בצק אלא קמח, אי אפשר להפריש חלה. כמו מה אומר אור החיים הקדוש? אם תיקח 3 קילו קמח תשים בתוך צלחת, בתוך גיגית, ותיקח חתיכה מהקמח, תגיד, הרי זה חלה. קיימת את המצווה? לא. מתי אתה מתחיל לקיים את המצווה? מתי? כשאתה שופך לתוכו מים, יש דעה אחת שיצאת אם שפכת לתוכו מים. למעשה, מתי אתה מתחייב בחלה? כשאתה מגבל אותם בתוכו, עושה מהם עיסה אחת, עשית אותם עיסה אחת, מה עשית? דיבקת אותם, הדבקת אותם, עכשיו אתה מתחייב בחלה. אומר אור החיים הקדוש זכותו תגל עלינו רבותיי פילי פלאות העולם היה חייב הפרשת חלה כל העולם הוא חול כמו קמח ואז מה צריכים לעשות? צריכים להפריש ממנו חלה אז אם הקדוש ברוך הוא לוקח ממנו ובורא את האדם ומפריש אותו חלה רק מהאפר הוא לא נקרא חלה, למה? כי צריך מה לעשות? קודם כל לגבל אותו במים אז צריכים לגבל אותו במים, מה צריכים לעשות? להרטיב את כל העולם במים, אומרת התורה, ועת יעלה מן הארץ, וישקע את כל העולם כולו. מה קרה? הקדוש ברוך הוא לקח מים מהעננים, והעננים העלו מלמטה מים, וישקעו את כל העולם. עכשיו מה אומר אור החיים הקדוש? עכשיו כל העולם מה? גלגל בחיטים. עכשיו העולם כל כולו מה? מעורב המים ביחד עם האפר. עכשיו מה זה? עכשיו, מה המהות שלה? עכשיו זה מתחייב בהפרשת חלה. אסור לך להשתמש בצמחים קודם. למה, אומר אור החיים הקדוש? אתה יודע למה לא? כי לא ירד גשם. אם לא ירד גשם, אתה לא יכול להפריש חלה. למה אתה לא יכול להפריש חלה? כי חלה לא מפרישים. כל זמן שלא, הרטבת אותה במים. אז עדיין לא ירד גשם. אם לא ירד גשם, זה לא הופרש חלה. אתה לא יכול להשתמש בצמחים. למה? כי זה טבל. אתה לא יכול להשתמש בזה. מתי יכול להשתמש בזה? אחרי שהקדוש ברוך הוא הרטיב את העולם ועת יעלה מן הארץ וישקע אחרי שהוא ישקע כל העולם יהיה עכשיו עיסה אחת עכשיו מה עשה הקדוש ברוך הוא? עשה הפרשת חלה אתה יודע מי זה הפרשת חלה שהוא עשה? האדם זה הפרשת חלה שהקדוש ברוך הוא יצר את האדמה אדם עפר מן האדמה אחרי שבשעה ראשונה עלה במחשבה, שנייה נצאת עם מלאכי השרת, שלישי קיבל צפרו, רביעית גיבלו. אתה יודע מה זה גיבלו? עשה ממנו עיסה. עכשיו אחרי שהוא עשה עיסה, האדם עצמו הוא הפרשת חלה. אומר החיים הקדוש, לכן קוראים לאדם הראשון חלתו של עולם. למה הוא נקרא חלתו של עולם? כי האדם הראשון הוא חלה. האדם הראשון הוא חלה. לא שעשית אותו דוגמת הפרשת חלה. האדם הראשון בעצמו הוא הפרשת חלה. זה מה שכתוב כאן. רבותיי, אחרי שלמדנו את אור החיים הקדוש הזה, קיבלנו משמעות אחרת.
הקדוש ברוך הוא בעצמו עשה את הפרשת החלה הראשונה עוד לפני שאדם הראשון חטא. מה עשה הקדוש ברוך הוא? הוא לקח את אדם הראשון והפריש אותו חלה מן העולם. יוצא שהאדם הראשון הוא הפרשת חלה, הוא החלה של העולם. אז אתה אומר שהקדוש ברוך הוא אדם הראשון נקרא חלתו של עולם, הוא לא בגלל שעשו אותו מאפר ולעשו אותו, כיוון שבמציאות הקדוש ברוך הוא הוציא את האדם אפר מן האדמה והפך אותו להיות חלה, לכן נקרא אדם הראשון בשם חלתו של עולם. עם אלה הדברים רבותיי, בוא ניגש לדברי השל"ה הקדוש בפרשת השבוע שלנו. השל"ה הקדוש נמצא, הוא מדבר בפרשת השבוע על פסוק בפרשת עקב: לא על הלחם לבדו יחיה האדם, כי על כל מוצא פי השם יחיה האדם. שואל השל"ה, מה פירוש הדבר? לא על הלחם לבדו יחיה האדם. רבותיי, לחם זה דבר גשמי, לחם זה דבר של גשמיות, זה גשמיות. אתה רוצה לדעת איך הנשמה מקבל את החיות שלה מן הלחם? זה לא דרך הלחם הגשמי. אתה יודע מה הוא מקבל? על ידי מוצא פי השם יחיה האדם. מה זה מוצא פי השם? שאתה לוקח הפרשת חלה ואתה מפריש אותה מתוך החלה, זה מוצא פי השם. רבותיי, שהקדוש ברוך הוא לקח את האדם והפריש אותו מן האדמה, הוא קידש את כל העולם. עכשיו פירוש דבר שהאדם הוא מוצא פי השם שיצא מתוך העולם. העולם הוא הקמח, העולם הוא הבצק, ושהקדוש ברוך הוא הפריש את האדם החוצה, זה כמו שנאמר, לא על הלחם לבדו יחיה אדם, כי על כל פה מוצא השם יחיה אדם. פירוש הדבר, לעורר את החלק הרוחני שבאדם. מה אתה צריך? לעורר את החלק הרוחני, אתה צריך להשתמש בהפרשת חלה. זה היסוד הגדול. אם ככה רבותיי, נוכל להבין טוב מאוד. שכותב לנו בעל הטורים, ויהי האדם לנפש חיה. מה זה האדם לנפש חיה? ראשי תיבות חלה. מה פירוש דבר? תפקיד האדם להיות חלה. זה התפקיד שלו. מה זה חלה? חלה זה קודש לשם, הרי זה הפרשת חלה מן הישא, זה הולך לכהן. מי זה הכהן? הקדוש ברוך הוא. רבותיי, האדם, ברגע שהפריש אותו כהפרשת חלה, הוא נחשב כהפרשת חלה לקדוש ברוך הוא, הוא הקודש לקדוש ברוך הוא. רבותיי, חלה נקראת תרומה. חלה נקראת תרומה, כך קוראת התורה בפרשת השבוע: ראשית הריסותיכם חלה, תרימו תרומה כתרומת גורן, כן תרימו אותה. אומרת הגמרא, המשנה במסכת תרומות: עין טובה, רבי חנניה בן הקשיא, עין טובה, אחד מ-40, עין רעה, אחד מ-60, עין בינונית, אחד מ-50. רבותיי, כמה זה אחד מ-50 מ-6,000 שנה? אחד מ-50 מ-6,000 שנה, 120. מוישה רבינו הוא החלה של האוילון, והיו ימיו 120 שנה. פירוש הדבר שאתה מדבר, ויהי האדם לנפש חיה, מה זה? חלה. וסופי תיבות, מוישה. אז אם חלה בעין טובה, עין בינונית, מה זה? אחד מ-50. אז מוישה רבינו מה הוא? הוא החלה של העולם. אז כמה ימיו? 120 שנה. רבותיי, אם אלה הדברים, בסייעתא דשמיא, נוכל להתחיל לסגור פינות. שימו לב, הגענו לסיום. רבותיי, אלוקים זה רק אחד. אחד בלבד, אין יותר. ברגע שיש שתיים, זה לא אלוקות. כמה זמן עבר מפסח, נכון? אחד, מי יודע, אתם זוכרים עוד? אחד, יופי, אחד אלוקנו. כמה פעמים ביום אתם אומרים, שמע ישראל, השם אלוקנו, השם? אחד, אין. שתיים, זה כבר לא אלוקות. כשהקדוש ברוך הוא רוצה להפקיע ממושג של אלוקות, אז מה הוא עושה? הוא בורא שתיים. מאיפה אני יודע? אומרת התורה, לא טוב היות האדם לבדו, אעשה לו עזר כנגדו. למה? מה אומר רש"י? אם הוא יהיה לבד, מה הוא יגיד? כשם שהקדוש ברוך הוא אלוקה בעליונים, אני אלוקה בתחתונים. אז מה עשה הקדוש ברוך הוא? לא טוב היות האדם לבדו. מה נעשה לו? עזר כנגדו. ואז מה יהיה עם העזר כנגדו? מה יהיה? הוא כבר לא יכול להיות אלוקים. למה? יש כבר אישה, אם הם שניים, זה כבר לא אלוקים. א' כל גם היא לא תיתן לו להיות יותר אלוקים. זהו, נגמר. באותו רגע שיש שתיים, נגמר הסיפור. אין יותר. נגמר הסיפור. יוצא שאחד זה אלוקות, שתיים זה כבר לא אלוקות. אומרים חז"ל, אתה רוצה לראות כתיבה טובה?
בהתחלה הקדוש ברוך הוא ברא שתי מאורות, ויעש השם אלוקים את שתי המאורות הגדולים. מה זה שתי המאורות הגדולים? אומרים חז"ל, בתחילה הוא ברא אותם כמה? שתיים שווים. למה שתיים שווים? כי אם היה שמש רק לבד, מה היית הופך אותה? לאלוהות. והקדוש ברוך הוא לא רצה שזה יהפוך לאלוקות, אז מה הוא עשה? עשה מזה שתיים על המקום. מה קרה כתוצאה מזה שהקטינו את השמש? מה קרה? אנשים התחילו להביש, כן, השמש יש לה כוח. אתם יודעים מה צריכים לעשות כנגד זה? המצווה הראשונה שיצאה לו ממצרים, מה הייתה? החודש הזה לכם, ראש חודשים לעקור את זה. קורבן תמיד של שחר ותמיד של בן ארבעים. למה זה נועד? כדי לעקור את מה? את עובדי השמש. לכן תמיד של שחר זה על הבוקר שהשמש זורחת, ותמיד שבן ארבעים, מתי? שהשמש מתחילה לשקוע. לעקור את האמונה בשמש. רבותיי, למדנו מכאן יסוד נפלא. האמונה הזאת שיש אק אחד ואין יותר, אתם יודעים, זה השורש של כל החטאים כולם, אומר התורה חיים. למה? אומר התורה חיים, בוא תראה דבר מעניין, הלוכה למוישי מסיני. איך כותבים את האות חטא? עליתם פעם לתורה. לחטא יש חטותרת. יש חטותרת, אתם יודעים מה זה חטותרת? יש לו גג. חטותרת, זה הולך כלפי מעלה. ממנו יוצאים שתי אותיות. מה הם שתי האותיות? לשיטת מרן הבית יוסף זה שתי אותיות של זין, לשיטת הארי הקדוש וו וזין. אומר הספר תורת חיים, למה הקדוש ברוך הוא כך עשה את האות חטא? למה עשה כך את האות חטא? אומר פשוט מאוד. כדי להביא את האדם להכרה שהכל שייך אליו, הכל אליו. ברגע שאתה מוריד את החטותרת, מה קורה? נהיה לך למטה שתי אותיות. התפקיד שלך לייחד את השתיים להיות אחד. באיזה אות זה נמצא? באיזה אות? חטא. למה זה בחטא? כי השורש של חטא, כשאתה מוריד את החטותרת והופך לשתי רשויות. השורש של חטא שהפצעתו אתה מפריד את החטותרת ונראים שתי אותיות, זה שורש של חטא. ברגע שאתה מאמין שיש רק אחד, אתה מאמין אחד אלוקנו בשמיים ובארץ. זה היסוד שלנו. רבותיי, אלה הדברים. מתי הקדוש ברוך הוא היה אחד ואף אחד לא יכל לפקפק שיש עוד כוח? אתם יודעים מתי? ביום הראשון לבריאה. ביום הראשון לבריאה מה כתוב? אי ערב ואי בוקר? יום אחד. למה אחד ולא ראשון? אומר רש"י שבו היה הקדוש ברוך הוא יחיד בעולם. אף אחד לא היה חוץ ממנו. יחיד בעולם. רבותיי, ממתי התחיל הסיפור שיש עוד כוחות בבריאה? אתם יודעים ממתי התחיל? מהיום השני. למה? כי ביום השני נבראו המלאכים. אם נבראו המלאכים, יכולים להגיד שמה? אולי מלאך פלוני, אולי מלאך הזה, מלאך הזה. אנחנו צריכים להציע חס כוחות. משם באילך מתחיל מאורות. השמש, הירח, דור אנוש. מה נתן? נתן כבוד למשרתי השם, לשמש ולהירח ולכוכבים. משם בא כוחות נוספים לבריאה. איך קוראים לכוחות הנוספים? אתם יודעים איך קוראים לכוחות הנוספים? שניות. כוח שני בבריאה מבלעדי הבורא יתברך. הקדוש ברוך הוא אחד ואין שני, אין אחר. רבותיי, מה קרה בחטא אדם הראשון? בחטא אדם הראשון אתם יודעים מה קרה? בא נחש ופיתה את חווה ואמר לה מה? מן העץ הזה אכל וברא עולמות. מה שהקדוש ברוך הוא לא מרשה לכם לאכול מעץ הדעת, אתם יודעים למה? כי הוא אכל מהעץ הזה וברא עולמות. ומה? היות והוא ברא עולמות, הוא לא רוצה שתהיו כאלוהים, ואז מה? תבראו עולמות כמוהו, הוא לא רוצה. רבותיי, בזה שהלך הנחש ושם שהיה כאן עץ קודם, מה הוא נתן כוח נוסף מבלעדי הבורא יתברך? איך קוראים לחטא הזה? קוראים לחטא הזה שניות. יש כוח נוסף מבלעדי הבורא יתברך. זה היה לשון הרע הראשון שנאמר בבריאה. הלשון הרע של הנחש על הקדוש ברוך הוא. אומרים חז"ל במדרש תנחומה, אתה אמרת עליי לשון הרע, שמה שהעץ היה קודם, חייך שאני נותן לך צרעת. מה הצרעת שהוא נתן לו? עשה לו חברבורות על האור שלו, וזה הצרעת שהוא קיבל. רבותיי, יוצא שמה? שעבודה הראשונה, עבודה זרה הראשונה בבריאה, ממה נולדה? אתם יודעים ממה נולדה? מלשון הרע של נחש! הלשון הרע מביא אותך לעבוד אזורי. אז הלשון הרע שאמרו המרגלים על ארץ ישראל הביא לעבוד אזורי שניתנה ראש ונשוב המצרימה. יוצא שמה?
שאותו אותו שורש של לשון הרע שאמר הנחש שכל אומן שונה ובנמנותו הביא את האדם לכפירה לחשוב שהעץ הזה היה כאן קודם. אם אתה חושב שהעץ הזה היה כאן קודם, איך קוראים לזה? אבוי דזורי, זה חטא השניות. איך מתקנים את זה? איך מתקנים את זה? אתם יודעים איך מתקנים את זה? אומרת הגמורה במסכת שבת בדף כ"ח, ותיטב להשם משור פר מקרין מפריס. השור שהקריב אדם הראשון ביום ראשון בבוקר, אתם יודעים איך היה נראה? קרן אחת הייתה לו במצחו. שואל הרשב"א בביאור הכותב בעין יעקב במסכת חולין, מה זה קרן אחת הייתה לו במצחו? היות וחטא אדם הראשון היה חטא של שניות, כביכול יש כאן שתי כוחות, אם יש את שתי כוחות איך אתה מחזיר אותם? אתה לוקח שור ויש לו קרן אחת, אתה מחזיר את זה לאמונת הייחוד. רבותיי, מתי פסקה הזוהמה? מתי פסקה הזוהמה של חטא אדם הראשון? מתי נגמר העבודה זרה הזאת? אתם יודעים מתי? במעמד הר סיני. מה קרה במעמד הר סיני? אתה הוראית לדעת כי השם הוא האלוקים, אין עוד מלבדו. אתו אחד ושמחו אחד. כולם ראו שהוא אחד ואין אף אחד אחר ממנו. שם תוקן החטא הזה. חזר העולם לאמונת הייחוד. ויחן שם ישראל, אומרת התורה. כמה? כאיש אחד בלב אחד. שם עם ישראל הגיע אל התיקון השלם. כמה זמן זה החזיק מעמד? אתם יודעים כמה זמן זה החזיק מעמד? 40 יום. 40 יום אחרי זה מגיעים הערב רב ועושים עגל. מה הם רוצים מהעגל? הם רוצים עוד אלוהים. מאיפה אני יודע? קום עשה לנו אלוהים, כי זה משה האיש לא ידענו מה היה לו. הם רקדו מסביב לעגל, ומה הם אמרו? אלה אלוהיך ישראל אשר אלוך אמרת מצרים. אומרת הגמרא, אלה? מה פירוש המילה אלה? היוו להם אלוהות הרבה. לא רוצים אחד אלוקינו, רוצים הרבה. לחטא הזה קודם עבודה זרה, חטא של שניות, עוד כוחות מבלעדי הבורא יתברך. קוראים לזה בתורת הקבלה הפרדת אלה ממי. למה? כי השם אלוקים, איך כותבים אותו אלוקים? אלה וים, נכון? איך כותבים אלוקים? א' ל' ה' י' מן. אז במקום לקרוא לזה אלה וים, קוראים לזה בקבלה אלה מי. למה מי? כי מי זה שער החמישים. ושער החמישים מה נמצא למעלה? כיסא הכבוד נמצא בשער החמישים. כשאתה רוצה אלה, קום עשה לנו אלוהים, אלה אלוהיך ישראל, פירוש הדבר שאתה לא רוצה מי. אתה לא רוצה את הקדוש ברוך הוא שהוא שער החמישים. מה אתה רוצה? עין בינונית בתרומה, כמה זה? איך עוד מחמישים? פירוש הדבר שמה? שאתה לא רוצה להיות שאחד אלוקנו. מה אתה רוצה? כוחות נוספים. איך קוראים לכוחות הנוספים האלה? קוראים להם הפרדת אלה ממי. איך מתקנים את זה בחזרה? אתם יודעים איך מתקנים את זה בחזרה? אומרים לנו חזר, התיקון של זה נעשה על ידי מה? הבית השמיים הוא ראה מי ברא אלה. פירוש הדבר שאתה לוקח את מי ואתה מחבר אותו חזרה לאלה. זה התיקון. אתה מחבר אותו בחזרה לשם אלוקים. יוצא רבותיי שהקדוש ברוך הוא ביום הראשון, מה היה? יחיד בעולמו, הוא נקרא בשם אחד, אין עוד מלבדו. מהיום השני החל חטא של שניות, שמה? שיכול מלאכים לומר עוד כוחות. באה חווה ומה אמרה? חווה אמרה, מן העץ הזה אכל וברא עולמות. באה נחש ופיתה אותה, מה היא עשתה? הפרדה. מה התפקיד שלנו עכשיו? אדם הראשון היה הפרשה חלה מן העולם, הוא נקרא חלתו של עולם. מה הפרשה שלנו? איך אנחנו מפרישים עכשיו? לקחת את העולם הזה ולרומם את כל הדברים הכי ארציים לדעת שהכל שייך לו. השמיים שמיים להשם והארץ אתה לבני האדם. בשביל מה? להפוך אותם שמיים. לקחת לחם ומה? לא על הלחם לבדו יחיה האדם. אלא מה? כי על פול מוצא פי השם יחיה האדם. לראות בתוך הלחם את הקדוש ברוך הוא. לראות בתוך הבריאה את הקדוש ברוך הוא. זה התפקיד שלנו. רבותיי, אם ככה למדנו כאן יסוד נפלא, ובזה הגענו לקו הסיום. רבותיי, מה זה הפרשת חלה? הפרשת חלה זה לקיחת פירורים של קמח, ומה אתה עושה איתם? לוקח מים, ומה עושה המים? מחבר אותם להיות אחד. פירוש הדבר, הפרשת חלה זה עקירת עבודה זרה. למה? כי מה זה עבודה זרה? שניות. מה זה שניות? היוו להם אלוהות הרבה.
אם אתה אומר ריבו להם אלוהות הרבה, ניתנה ראש ונשובה מצרימה, רוצים לחזור למצרים למה? לחזור בחזרה לראש לעבודה זרה? מה התיקון שניתן להם? ניתן להם הפרשת חלה. למה הפרשת חלה? הפרשת חלה מאחד ומלכד את כולם לגוש אחד, לחתיכה אחת. זה החיבור של אלוקים, לחבר את מי לאלה, לחבר את הייחוד של מה? את הריבוי של עבודה זרה שנקרא אלה, לחבר אותו בחזרה למי? אם ככה בסייעתא דשמיא למדנו כאן את היסוד הגדול, מה מונח כאן בעניין של הפרשת חלה, היא טמאה חלתו של עולם, כי האדם הראשון הוא חלתו של עולם, הוא התיר את כל העולם לשימוש. למה? ויהי האדם לנפש חיה. מה זה האדם לנפש חיה? ראשי תיבות חלה. התפקיד של האדם לרומם את הכל הקדוש ברוך הוא להיות אחד. רבותיי, מי עשה את זה? אתם יודעים מי עשה את זה? מוישה רבינו עשה את זה. למה מוישה רבינו עשה את זה? כי מוישה רבינו הצליח לאחד את כל עם ישראל להיות אחד. ויהי בישורון מלך בהתאסף ראשי עם. מי הביא אותנו לויחד שם ישראל כנגד ההר? כאיש אחד בלב אחד. מי ייחד אותנו להיות אחד? אתם יודעים מי זה היה? מוישה רבינו. ויהי בישורון מלך בהתאסף ראשי עם. זה היסוד הגדול. התורה נבראה בשביל, העולם נברא בשביל ראשית בור אלוקים. בשביל ישראל, בשביל התוירו, בשביל מוישה, בשביל חלה, בשביל ביקורים, בשביל מייסטרס, בשביל מה? להביא את כולם להכרה שהכל אחד, הכל שייך לקדוש ברוך הוא. ויהי האדם לנפש חיה, ראשי תיבות חלה, סופי תיבות משה רבינו. מוישה רבינו הוא המאחד, הוא המלכד את כולנו יחד. הזכרנו בשבוע שעבר מה שכותב בעל הטורים, עד כי יבוא שלו ולא יקה תמים. מי זה שילו? אתם יודעים מי זה שילו? מוישה רבינו. שילו זה גימטריה מוישה 345, אומר בעל הטור עם פרשת ויחי. אותיות שילו זה אותיות לישה. לישה ושילו זה אותו דבר. כשאתה לש ואתה מחבר את כולם להיות אחד, מוישה רבינו הצליח לאחד את כולם. אומר הנפש החיים על פסוק שקראנו בשבוע שעבר, אמר משה 600 אלף רגלי אשר אנוכי בקרבו. 600 אלף רגלי אשר אנוכי בקרבו. מה זה אנוכי בקרבו? אומר הנפש החיים, ביד כל אחד מישראל היה ניצוץ ממשמתו של מוישה רבינו. ומוישה רבינו הבטיח ללכד אותנו, שילו אותיות לישה. כמו שאתה לש, אתה מחבר את החיטה, את הקמח, אותו דבר מוישה רבינו, הצליח ללכד את כולנו כאיש אחד בלב אחד. אומרים חז"ל, למה נסמכו פרשס חלה לפרשס אבוי דזורי, שכל המפריש חלה כאילו עוקר אבוי דזורי. מה יש בהפרשת חלה שעוקר אבוי דזורי? כי החלה נועדה לאחד. אבוי דזורי מה נעשה? נועד לעשות פירוט. אלה אלוהיך ישראל, היוו להם אלוהות הרבה. מה עושה החלה? מאחדת את כולנו להיות תמימים שהשם אחד ושמו אחד. אומרים חז"ל, כל המפריש חלה כעוקר אבוי דזורי, וכל מי שלא מפריש חלה כאילו מוידה באבוי דזורי. רבותיי, מגיע ערב שבס קודש פרשת שלח. רבותיי, זה הפרשה שבו הקדוש ברוך הוא מסווה אותנו על מצווה ספרו של חלה. למה קוראים לחלה של שבת חלה? למה לא קוראים לזה לחם של שבת? למה קוראים לזה חלה? אתם יודעים למה? כי כתוב בהלכה שכל אישה, מה צריכה לעשות? בערב שבת לאפות חלות לכבוד שבת, ולהפריש חלה, ולקיים את המצווה של ספרו של חלה. למה ביום שישי? כי מתי היה החטא של אדם הראשון? ביום, מתי זה היה? ביום שישי. אז מה התיקון? התיקון יהיה מתי? ביום שישי. אז האישה תפריש חלה, ולכן הלחם של שבת נקרא בשם חלות. אז כל השנה כולה, אולי קשה, אבל השבת הזאת, שבת של מה? של הפרשת חלה, שבת של תיקון המצווה הזאת של הפרשת חלה, יעזור השם שכל אחד ואחד בביתו יעשה כמה שצריך להפרשת חלה, ואם נשאר לו ריזרבות, יחלק את זה לשכנים.